מבחין כמה אנשים היום בתעשייה מוותרים על הערכים שלהם, לכל הזה מוכרים את הנשמה בשביל להשיג יותר חומר. אנחנו נוצרים מפה כל אחד מאיתנו כדור לראש, אחי. אומרים שאנחנו נוצרנו מהקופים, נכון? אז למה יש קופים שעדיין קופים? ואין דבר כזה נצרות. נצרות זה סטלבט שבאו להגיד עליהם. אמרתי לך, אני רציתי להיכנס לך קצת יותר על העדה הדרוזית. כן. אני, אבא שלי דרוזי. זאת אומרת, אשכרה. אני חצי דרוזי וחצי נוצרי. זה מטורף אצלך, אחי. זה לא שילוב שאמור לקרות, כאילו, מבחינת שני העדות היה הרבה כסחים, אתה מבין? זה בעייתי. זה אתה יודע, כאילו, איך זה עובד. דרוזים נוצרים? כאילו, דרוזי, בעל דרוזי שהתחתן עם לבנונית. קודם כל, תשמע, הבעיה העדתית היא כללית. אני לא חושב שיש איזה שהם שתי עדות שאתה מסתכל עליהן ובאמת מסתדרות 100%. כל העדה חושבת שהיא הכי טובה. קודם כל, בוא נתחיל מזה שהיופי שלך הוא באמת יופי דרוזי עם טאץ' נוצרי. נכון. אתה מבין? אומרים לי את זה, כן. זה יופי דרוזי עם טאץ' נוצרי, זה לא הפוך. זה לא יופי נוצרי עם טאץ' דרוזי. אתה מבין? אז זה קודם כל חשוב שתבין, אחי. אני לא חושב שאבל שיש איזשהם שתי עדות שאתה יודע, מסתדרות אחת עם השנייה. אני יודע שספציפית בדרוזים, אתה לא יכול בתור דרוזי להתחתן עם מישהי שהיא לא דרוזית, והילד יהיה דרוזי, כי אז זה כאילו סוג של שובר את המערכת, לא? או איך זה עובד? בגדול, יש, קודם כל אצל אף עדה אין לך... יש, בכל עידה יש לך מי קובע מה יהיה הילד, נגיד אצל היהודים. כן, אצל היהודים נגיד זה לפי האמא. אצל הדרוזים ואצל המוסלמים זה לפי האבא. ואצל הנוצרים נראה לי לפי מה? לפי אבא גם, לא? גם לפי האבא, כן. כן. אז ברמת העיקרון זה לא... זה בסוף דרוזי שהתחתן עם, נגיד אתה כביכול בהגדרה שלך, אחי, אתה דרוזי. זהו, זה נכון, כן. אבל גם נוצרי בהגדרה שלך, מה זאת אומרת? שמע, כאילו, אם אתה הולך לפי אבא, אז אני דרוזי. אבל אני אישית, אני לא מרשה את עצמי דתי באופן כללי, אני לא חושב שדתות זה דבר טוב. אני חושב שזה יוצר סוג של פילוג מסוים. אבל הערכים, מה שאני רואה, זה לא הדת, זה ערכים שהספרים באותן דתות שונות מחלקים, שפה זה כבר בעיה, אתה מבין? כי אם נגיד, אתה אומר לי דתות שהן לא כאלה שונות, זה הנצרות והיהדות. שהם לא כאלה שונות, כי נגיד הנוצרים זה אנשים שמאמינים בתנך, אבל שהמשיח פשוט הגיע. אז זה אומר שאנחנו אותו דבר במקום מסוים, רק שגם הנוצרים לקחו את זה לכיוון מסוים, וכמו שאתה אומר, כל אחד ניסה להפוך את עצמו לדת האמיתית, שבתחת שניכם אותו דבר. אתם מסכימים על אותו דבר, כן. אבל כל אחד לוקח את זה לכיוון שלו. נגיד לך מה בסוף דתות, זה לא שזה לא דבר טוב, זה דבר שאנשים הפכו אותו לדבר לא טוב. כי בדיוק, אנשים פסקים. לוקחים את זה לכיוון שלהם, הם משתמשים בדת לפי הנוחות שלהם. נכון. אבל הדת, אין ספק שהדת הוא גם מעין סוג של כלי שליטה, אם תסתכל על זה. אז זה כלי שגורם לקבוצה של אנשים להתאחד סביב משהו מסוים, והוא מסדיר, והוא עושה סדר ושליטה. אתה חושב שאם הם לא הלכה, הם לא הלכה דת נגיד, עלה יש מצב שהיית יורד פה למטה ועכשיו רואה, לא יודע, אנשים ערומים, אחי. אני חושב שאלוהים צריך להיות. הדת עצמה זה כמו שאתה אומר, זה מאוד קל לשלוט על זה. אני אגיד לך מה. אנשים נמצאים בדת, אבל הם לא באמת יודעים מה הדת שלהם. זאת אומרת, אוקיי, אני דרוזי, אני נוצרי. אוקיי, מה זה אומר? מה רשום? מה הערכים שאתה מקבל בסופו של דבר? כי לרוב מסתכלים על האחר, אוקיי, אבא שלי ואמא שלי דרוזים, אני מבין איך הדרוזים עובדים. אבל קראת, אתה ניסית לבדוק במה אתה באמת מאמין, מה האמת שלך? יש משהו באמת נכון במה שאתה אומר. אני חושב שבוא נגיד 80%, נראה לי 70-80% בכל דת כמעט, לא מבינים באמת את המשמעות של הדת. ואני חושב שאם אנשים, בסוף הדת הוא כלי רוחני מצוין. אני אגב, היה לי תקופות בחיים, היה לי תקופות שהתרחקתי יותר מהדת, והיה לי תקופות שהתקרבתי יותר לדת. מבין? באמת, היה לי תקופות שהתרחקתי מאוד, והיה לי תקופות שהתקרבתי מאוד. עכשיו אני נמצא כרגע בתקופה שדווקא חזרתי להתקרב לדת. אבל יש שאלה, סליחה שקוטע אותך, זה מהמקום הרוחני, או שזה מהמקום הדתי, התרחקת או התקרבת לדת? לא, אני חושב שזה יותר מהמקום ש... בסופו של דבר, כשאתה נולד, ו... הרי מה זה בני אדם?
כשאתה היום, כאילו, אני לא רוצה להגיד, כשאתה היום מביא גור, כלב חדש, אתה יכול לאמן אותו להיות כלב תקיפה, ואתה יכול לאמן אותו להיות כלב הגנה, נכון? נכון, בדיוק. יפה. כשאתה קח את הבן של נסראללה, שהוא מוסלמי, שהוא, איכשהו נולד, בוא שים אותו פה אצל משפחה חרדית בירושלים, הוא יגדל על הערכים של היהודים, הוא לא ידע, אז זה לא באמת משנה מה נולדת, אתה מבין? ואז כשאתה נולד, כשאתה נולד, מכניסים לך איזה שהם ערכים מסוימים. כשאתה גדל, מאוד קשה לך, כי זה כבר הוטמע בך כל כך חזק בילדות, מאוד קשה לך להתנתק מזה. ואז כשאתה עובר איזה שהם שלבים עם עצמך, ואתה רוצה לחזור למקורות, יש איזשהו התנחתה כזאת כשאתה חוזר למקורות. ומשם אתה בוחן את הדברים הטובים והפחות טובים שאתה רוצה לקחת. אני חושב שחייב להסתכל על הדת בצורה בוגרת. אם אתה לוקח את הדת לכיוונים של... אם בן אדם לוקח את הדת לכיוון של לסנות את האחר, או לחשוב שהוא טוב יותר מאחר, לא משנה איזה דת זאת, הוא לא רואה את הדת בצורה נכונה, הוא לא משתמש בדת בצורה נכונה. זהו, ויש הרבה דתות שבאמת לוקחים את זה למקום הזה. אני חושב שכל אחת מהדתות אשמה במקום מסוים בדבר הזה. שכל אחד בא ולוקח את זה, ואם הוא לא פה, אז אני פוסל אותו, ואם לא שם. ואני מאמין שאני ואתה יכולים להזדהות בחוויה הזאת, שהרבה פעמים פגשנו נשים באמת באמת טובות, יפות, צנועות, יש להן פוטנציאל להיות אימא. אבל בגלל הידה שלנו, בגלל הדת שלנו, ההורים ספציפית לא מסתכלים עליך כמו שהם מסתכלים, נגיד, על איתן או על מישהו אחר שהוא כן מהידה שלהם. ופה אני חושב שזה בעיה. אני חושב כאילו, אני מבין מה אתה אומר, ואני חושב שדווקא פה, ייקח, אני לא יודע אם זה ישתנה אי פעם, אני לא יודע אם זה ישתנה אי פעם, ואם כן, ייקח המון, המון, המון זמן עד שדבר כזה ישתנה. ואני חושב שפה דווקא אסור לקחת את זה, כאילו, אתה יודע, אסור לקחת את זה ללב. ואני אומר, זה בבאס, כי תחשוב, זה קורה. קורה היום, אין מה לעשות אותו. אני חושב שכל בן אדם כדאי לו היום שישחק במגרש שלו פשוט. מה זאת אומרת ישחק במגרש שלו? אל תלך למקום שמראש אתה אמור להתקל בהמון מחסומים. אלא אם כן בא לך... כי אתה את הקרבות שלך. בדיוק. אלא אם כן אתה מזוכיסט ובא לך כאילו להיפגע. והייתי שם בכל מיני מקומות, לא רק, אתה יודע, הייתי בעסקי, באישי, אתגרתי את עצמי המון בחיים, ואני אומר... יש משחקים, יש הרבה סוגי משחקים. אל תוריד משחק שרוב הסיכויים שלך להיכשל בו מלכתחילה. ואתה לא חושב שיש, למרות כל המשחקים האלה, יש איזה אמת אחת אבסולוטית, שהיא הנכונה לגבי הכל? פתוח יש. אנחנו לא יודעים, אבל. הבעיה היא שאנחנו לא יודעים. אף אחד לא מספר לך. אין להם גם אינטרס לספר לך. כי זה יפרק את הדברים שהם בנו. הספק זה מה שמקדם אותנו, בעיניי לפחות. נכון. אם כולם ידעו את האמת, אז כאילו לא היה מקום לזוז, בוא נגיד ככה, לא היה מקום למחשבה נוספת, כי כולם כבר יודעים את האמת. אבל עצם זה שיש ספק, אז זה המקום שלך לבוא לחקור. כי אני, אתה מבין, אני גדלתי בבית שהוא נוצרי במרכאות. ואת לא באמת הבנתי את החגים, במה אני מאמין. חשבתי שאני יודע במה אני מאמין. כי אתה רואה את האנשים סביבך, ולפי זה אתה קובע כאילו מה זה אומר להיות נוצרי, מה זה אומר להיות פה. אתה גדלת על חינוך נוצרי? כן. 100%? 100%. כל הילדות? כל הילדות. כאילו, הורים שנפרדו בגיל די צעיר. באיזה גיל זה היה? 8 כזה. אבל כן... אבל הייתי אמור להיות יהודי בהתחלה. כאילו, אבא שלי רצה לגייר אותי, כן, עשיתי ברית מילה וכאלה, שזה... לא יודע איך דרוזי עשה דבר כזה, כי הוא... לא, אנחנו עושים. באמת מעניין אותי. ברית מילה? כאילו, שחותכים, אתה מתכוון. לא, אבל עם רב והכל. לא, זה לא משנה, חותכים. יכול לחתוך הרב, יכול לחתוך מישהו אחר. אז אני הבנתי שכן, אולי רצו לחבר אותי יותר לאנשים פה, שאני לא אחווה את הדבר הזה. אשכרה. ואז אתה יודע, עם הזמן יצא לי לשאול קצת יותר שאלות. כי אני בן אדם, מאז ומתמיד, עניין אותי לדעת מה האמת, וחייב להיות אמת אבסולוטית לכל דבר. כאילו אם תשים לב, זה טוני רובינס אמר, אם נגיד עכשיו תשים 10 אנשי עסקים מולך, ותשאל כל אחד איך הצלחת, הסיפורים יהיו מאוד שונים. אבל יהיה משהו אחד שיהיה דומה לכולם, שזאת האמת שאתה צריך לפעול לגביה. זאת אומרת, זה יגיד לך, אני עבדתי קשה, זה אומר, גם אני עבדתי קשה, משמעת עצמית, זאת אומרת, יהיה משהו שכל 10 האלה עשו. וזאת האמת שצריך לחפש. וזאת הדרך שיצאתי אליה. וברגע שחיפשתי, ואתה חוקר פתאום את האסלאם, אתה חוקר את היהדות, בודהיזם, הינדואיזם, אתה כן מגלה שיש אמת אבסולוטית. אתה באופן כללי יכול לראות את זה, גם בסרטים, ותשים לב שהרבה פעמים,
זה נקרא ידע אקזוטרי, יש איזוטרי ויש אמת. זאת אומרת שהרבה אנשים שיודעים את האמת נותנים לך טעימות שאוקיי, אתה מזדהה עם זה, אבל אז עם הרבה שקרים. ואז פה אתה נעמת אותה. זאת אומרת, אתה חושב שאתה יודע משהו ואתה לא באמת יודע. וזה מה שיצא לי לחקור. לגבי הדרוזים, ממה שאני בדקתי, אי אפשר באמת לדעת יותר מדי. כי אתה רק צריך, הבנתי, אתה צריך לשים את הכובע הזה, הכל להיכנס, ורק אז אתה באמת יכול להבין על מה מתבססת הדת, לא? אני חושב, ותקן אותי אם אני טועה, שבעדה הדרוזית, אתה לא יכול להיחשף לספרים או להגיע למקומות תפילה ככה סתם. כלומר, אתה צריך להיבחר, אתה צריך להגיש את החיים שלך לזה. זה מה שלפחות סיפרו לי. תשמע, אני לא כזה חזק בדת, אחי. אני כן, אבל אמא שלי דתייה, ואני מבין ככה כמה דברים. בגדול, כן, הדת היא סגורה, ואתה יכול להתחיל להיחשף אליה כשאתה מראה נכונות, כשאתה רוצה כאילו להיות דתי וזה. כשאתה לא דתי, אתה כן יודע את החוקים, את הדברים הכלליים שאתה צריך לנהוג על פיהם. יותר את התרבות, יותר את המנהגים, יותר את זה. אז לא יודע לענות לך על דברים מורכבים מתוך האירוע הזה, במיוחד בתור בן אדם שכל החיים שלו גר מחוץ למקום שבו נולדתי. ישר אחרי צבא, עברתי וגרתי במרכז. אבל יש המון, מה שיפה, נגיד אני, כאילו, הדבר שאני הכי מזדהה איתו, זה לא לחשוב שאתה יותר טוב, וזה גם חינוך שקיבלנו מהבית לצורך הדוגמה, לא לחשוב שאתה יותר טוב מאחרים, בגלל שאתה איזשהו, בגלל שאתה דרוזי. וכולם שווים. זאת אומרת, אתה לא יכול לפסול בן אדם בגלל שהוא מעידה מסוימת. נכון. וזה סכיר. אצלנו היה גם מאוד נפוץ בבית, שאתה רואה אבא שלי, יש לו חברים מוסלמים שהם כמו בני בית אצלנו, יש חברים נוצרים, אחד החברים הכי טובים של אבא שלי הוא נוצרי. ויש לו חברים יהודים ויש לו חברים דרוזים, ואתה אומר, וואלה, כל העדות נכנסים אלינו וכולם טובים. אז אין סיכוי שמישהו מסוים הוא פחות טוב, כי לא יודע, הוא חתום על חוזה מסוים. אתה מבין? זה נגיד מסקרן, כי תשמע מה הוא אומר. הוא אומר שגם בעדה הדרוזית, וגם ביהדות וגם בנצרות, הכל מסתכם ואהבת על רעך כמוך. אתה מכיר את המשפט הזה בטח? בטח, בוודאי. השאלה למה אומרים שכולנו שווים? אני חושב שזה מעבר לזה שהוא בן אדם ואתה בן אדם. אני חושב שיש משהו שהוא הרבה יותר גדול, וגם אתם ממה שאני יודע מאמינים בסוג של גלגול נשמות, או משהו כזה עד גיל 3, שיש משהו שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו, שבעצם מאחד את כולנו ביחד, למרות השוני. זאת אומרת שבתכלס של הדברים, אני ואתה זה אחד. ואומרים שאין עוד מלבדו. זאת אומרת שיש משהו אחד שכולנו חלק ממנו, אך מפוצלים, אבל אנחנו עדיין האחד הזה. אתה מבין מה אני מנסה להגיד פה? אתה מאמין באלוהים? כן. אבל אני לא מפרש את זה כמו... זו שאלה שהיא מאוד מורכבת, כי אני לא מפרש את זה כמו רוב האנשים בבית, ואיך שהם מפרשים את זה. איך נגיד אתה מפרש את זה? אם אתה תרשום אלוהים הפוך, זה הייתי בפודקאסט של דור אקשטיין ודור שמי, קוראים לו? יוצא לך מי הוא לא. וגם ב... יוצא לך מה? מי הוא לא. זאת אומרת שהכל זה אחד ואחד זה הכל. זאת אומרת שבמהות של הדברים, בגלל זה במקום מסוים אתה יכול להרגיש מחובר או לקרוא אנשים בצורה שהיא די טובה אם אתה לומד את זה או באמת נכנס לעומק בדברים האלה. וגם אנחנו מכירים הרבה אנשים שיש להם סוג של יכולות מסוימים או דברים כאלה, שמוכרים שיש משהו שהוא הרבה מעבר, משהו שהוא הרבה יותר עמוק. ואני מרגיש כן. שבעידן של היום, באמת הרוח קצת קיבלה יותר, בדיוק, כן. קיבלה יותר תאוצה, משהו משתנה. וזה דווקא מעניין, העולם של הרוח, כי אתה רואה המון תחומים שצצים, שלא שמעת עליהם לפני, ואתה רואה שוואלה, כאילו, יש היום יכולת לה... כאילו, הרוח היום מבלבלת הרבה אנשי דת. כן. אתה מבין מה קורה? כי אתה אומר, רגע, אפשר לפתור המון דברים עם הרוח. אתה רואה כל מיני אנשים משתמשים בכלים מסוימים, ואתה אומר, מה עולה הזזל עושה? מה הוא עושה? זה כוח. יש פה בן אדם שכרגע, לא יודע, יכול להזיז דברים עם העיניים שלו. יש פה בן אדם שיודע לעשות טקס ולהרדים אותך. אז מה זה אומר? מאיפה זה בא המידע הזה? האם זה קשור לדתות? או הדתות הגיעו משם? או זה הגיע מתוך הדתות ואף אחד לא יודע? זאת האמת האבסולוטית שכנראה מסתירים. ואז אתה מתחיל, אני גם בן אדם ששואל ערימות של שאלות. כאילו, אני שואל המון שאלות גם. אתה מבין? אני כאילו,
נכון שאני מחובר לדת שלי והכל, אבל אני כל הזמן שואל שאלות, ואני גם, סתם דוגמה, ביהדות יצא לי להתעמק לא מעט, ולהבין למה ככה ולמה זה, ואז אתה לומד שבסופו של דבר, אם אתה לוקח כל דת למקום הטוב שאתה אמור לקחת, וואלה, זה אחלה דרך להתפתחות אישית. זאת אומרת, אנשים יכולים להתפתח אישית דרך הדת. איפה הם מתחילים? זה כמו גם בהתפתחות אישית, יש אנשים שלוקחים את זה למקומות הלא נכונים, למקומות קיצוניים. נכון. ואז אתה רואה ואז אתה מתחיל להגיד, רגע, כל ההתפתחות האישית הזאת חרטה, תראה איך הוא מתנהג. ואז כשאנשים לוקחים את הדת למקום קיצוני ולא טוב, אז אתה מתחיל, אז יש אנשים, בוא נגיד, אינטליגנטים שמתחילים להגיד, רגע, למה זה ככה? למה הוא מתנהג בצורה הזאת? מה הוא לוקח משם שגורם לו להתנהג בצורה הזאת? נכון. אז זה נושא מורכב, קשה להבנה. זאת אומרת, אני חושב שאני כאילו חושב שלא משנה כמה תחקור וכמה תתעמק בזה, כאילו קשה להגיע לאיזה תשובה אחת. אני רוצה להוסיף ולהגיד לגבי הרוח והמסע הרוחני, לפחות אצלי, אני חושב שזה לא מתבטא רק בלחקור, כי הרבה מאוד אנשים מסתכמים בלחקור, ללמוד, לקרוא. אני חושב שזה עניין של פרקטיקה, של החוויה הרוחנית שלך. כי כמו כן. שאלין אמר, כולנו פה באנו עם יכולות מסוימות ואולי מטרות מסוימות, ומה שהמידע של הרעין יש, אתה יכול לעזר בו. אבל יכול להיות שזה כרגע עוזר לו יותר מהמידע שאתה יכול לצבור בדברים אחרים. כלומר, יש לכל אחד את המסע שלו והצורה שבו הוא יכול לפרש את הרוחניות ולממש אותה בחיים שלו. וברגע שאתה תבין איך אתה עושה את זה, אני מאמין שבכל תחום, זה מה שאתה גם אמרת, בכל תחום שתבחר, עם זוגיות, עסקים, כל דבר שתבחר, אתה תוכל איכשהו לקחת את הרוחניות, ואפילו לגזור דברים מהדת, דברים טובים מהרוחניות שבזה, ולתת לזה פרקטיקה ובאמת להבין כמו שאתה אמרת, האינטואיציה החושי, איך להביא את זה לידי ביטוי. לפחות ככה אני חווה את זה, וזה יותר פיקס אותי, מאשר להתמקד רק בספר. במה להגיד אתה, במה אתה, כאילו, איזה תחומים רוחניים ככה דיברו אליך, והרגשת שם בבית, מה שנקרא. אז דבר ראשון, בעסקים. אוקיי. שהיה לי תקופה שרוב תקופת היזמות שלי נעשתה מתוך תאווה, מרצון לעשות כסף, סטטוס, תהילה וכל הדברים האלה. כן. וגם כשאתה מתקדם ומשיג את הניצחונות הקטנים האלה, משהו בנפש לא מרגיש עליהם. עכשיו, זה לא ממקום של לעשות דברים ללא ערכים, זה יותר ממקום של זה לא ממלא אותך. ודווקא שהתחלתי להתעמק בדת, אבל בצורה יותר רוחנית, אני מגדיר עצמי יהודי רוחני, ובאמת להבין מתוך הדת איך אני כאילו לא מקטלג את עצמי לזה חטא וזה ככה וזה ככה. בוא נשכרה, יושב פה עכשיו דרוזי נוצרי ויהודי, אתה בתכלס... אני לא קורא לעצמי נוצרי, כאילו אני מחשיב את עצמי יהודי משיחי. אה, באמת? כן. או, מעניין, אוקיי, תכף נכנס לזה. כן, גם לזה ניכנס. תכף ניכנס לזה, חקר. אז לפחות אצלי במסע שהתחלתי לשלב את הרוח ולהבין, התחלתי מעולם היזמות, איך אני בעצם מבין למה אני עושה את מה שאני עושה, ולא משתמש בכסף כמטרה מרכזית, כי לפחות אני חוויתי ככה ששמתי לעצמי את הכסף ואת התהילה, את כל החומר, כי הדבר המרכזי זה הביא אותי למבוי סתום של רקנות, שגם אם אתה מתקדם בעולם הזה, אתה לא מרגיש, אתה לא מרגיש משהו טהור אצלך. כן. ואז אחרי זה התחלתי גם לצאת איזה פרקטיקה, גם בעולם הזוגיות, שבה התחלתי יותר להקשיב לצד השני, אבל בצורה שהיא יותר... קשה לי להסביר את זה ברמת הפרקטיקה, שאני אומר רוחניות בזוגיות, אבל זה יותר להקשיב לנפש, יותר אולי להבין מה מניע את הבן אדם לעשות את מה שהוא עושה, ולא להסתכל על זה רק על פני השטח. כלומר, על כל פעולה שמישהו עושה, בין אם זה מוצא חן בעיניך או לא מוצא חן בעיניך, יש שרשרת של רגשות ודברים שמעורבים בזה. וכמו שאתם אמרתם לגבי הדתות, שצריך לקחת את הטוב ולא לשפוט ולא לפסול את השני, אז אני חושב שזה גם משהו שאנחנו צריכים לקחת לידי ביטוי בזוגיות שלנו, בעסקים ובכל דבר אחר. כי ככה אנחנו בעצם מתקדמים מבלי לשים לנו פילטרים שחוסמים אותנו, שמונעים מאיתנו להגיע לאמת ומונעים מאיתנו לשאול שאלות. כי ככל ששאלתי יותר שאלות וככל שהתחלתי להתעמק, אמנם לא כמוך רעיין בקטע של למצוא את האמת, אבל למצוא את האמת שלי, נגיד את זה ככה, ולא אמת אבסולוטית, אז הגעתי, גיבשתי לעצמי נכון לגיל שלי ולאיפה אני נמצא היום, למה מוביל אותי, מה אני רוצה מעצמי, איזה בחורה אני רוצה לעצמי, איך אני רוצה להתבטא, להיראות או כל דבר אחר. וזה נתן לי כמו תמונה כזו, פחות או יותר. מדהים, אני חושב שזה גם, זה כאילו,
יש לך תהליכים אבולוציוניים שאתה עובר עם עצמך, זה כאילו כל הזמן משתנה. נכון. אתה כל הזמן כאילו מתקדם למקום מסוים. מה שכרגע אתה חושב ומאמין בו, עוד שנתיים זה יכול להשתנות. בוודאות. לגמרי, זה יכול גם להשתנות ב-100%. אבל עצם העובדה שבן אדם כל הזמן נמצא במקום שבו הוא שואל שאלות וחוקר, זה, אני חושב שזה אין סופי, אבל יש איזשהו לבל מסוים שאתה יכול להרגיש כבר טיפה יותר נינוח. אני עוד לא הגעתי ללבל הזה אגב, אבל אני יודע שבכל שלב שלי בחיים חשבתי בצורה שונה. חשבתי בצורה שונה, האמנתי בצורה שונה. זה גם למה במקום מסוים, אני חושב שאנחנו לא יכולים להסתמך על עצמנו, להבין את האמת ומה באמת האמונות הנכונות. ברגע שאתה לוקח את זה לידיים שלך וכל אחד עובר מסע אחר, הוא יכול לקחת את זה למקום טוב, אבל בן אדם אחר יכול לקחת את זה למקום יותר שלילי. נכון. גם בפודקאסט של רני, זה דווקא די הפתיע אותי. היטלר, הדוגמה. הוא השתמש בהרבה סימנים רוחניים ובדברים כאלה, ואני מאמין שהוא השתמש בכל מיני יכולות כאלה ואחרות בשביל לעשות את מה שהוא עשה. לסחוף את כל האנשים האלה. לסחוף אותם. זאת אומרת, הסימן של הצלב קרס הוא סימן רוחני בבודהיזם. נכון. הוא מסמל משהו טוב, מסמל משהו חיובי. אותו דבר נגיד הצלב ההפוך. הוא מסמל משהו טוב, הוא מסמל משהו חיובי. אבל כל אחד לוקח את זה למקומות שלו, ובגלל שאנשים מסתכלים על מי הבן אדם שייצג את הסמל הזה, זה מה שהסמל הזה אומר. ופה אני חושב שזאת הבעיה. ברגע שאתה לוקח אנשים או דברים כאלה שלוקחים את הדת למקום שלהם, ומזה אתה קובע מה הדת בלי לחקור בעצמך, זה להיות קצת באשליה, אתה מבין? כי הוא לקח את המושכות לידיים שלך במקום מסוים. כמו שאמרת, להיות במקום הנוח, לקחת הדת למה שנוח לי. ויש לי שאלה אליך. היה רגע בחיים שהרגשת שאתה יודע, לא יגיד הכל, אבל שאתה יודע מה האמת, שכאילו היה איזה, שכאילו הרגש שנפל לך הסימון, והנה, עכשיו אני יודע מה נכון, עכשיו אני יודע, ואז גילית אחר כך שזה השתנה. ברור. היו לי רגעים בחיים שחשבתי שזהו. פיצחתי את הנוסחה, פיצחתי את האמת, הבנתי איך העולם עובד, וככל שאתה חווה יותר חוויות, אתה מבין כמה אתה לא יודע. זה כאילו, זה הזוי, כי אתה, לפעמים אתה חושב שככל שיש סתם דוגמה חוק, יש איזשהו משפט כזה נפוץ בעולם העסקי, אומרים לך, ככל שאתה יודע יותר, אתה עושה פחות. כאילו, תפסיק לחפש כל הזמן לדעת, לעשות עוד קורס, עוד זה, תהיה טוב במה שאתה כבר יודע, תעשה את מה שאתה כבר יודע, ותמשיך לעשות את זה, זה יביא לך תוצאות יותר טובות. נכון. ואז אני כאילו, בכל פעם שאני התפתחתי והתקדמתי ואתה יודע, התפתחתי עוד ברמה האישית, אתה כל הזמן מגלה שוואו, אני כאילו, אני רק הולך ומגלה כמה עוד יש בעולם הזה, ולכן אתה חייב שיהיה לך שם איזה שהם מוגנים שאתה יודע להישען עליהם, ואתה אומר, אוקיי, זה נקרא ערכים. אתה חייב ליצור לעצמך את הערכים, כי אתה הולך להתפתח, אבל אתה צריך ליצור לעצמך את הערכים, שאתה אומר, על הערכים האלה אני נשען, ואלה הם הערכים שמובילים אותי, ברמה האישית, לא מדבר על העסקי כרגע. כלומר, אתה מציץ את עצמך מחדש כל פעם, כן. ומשנה את עצמך, אבל אתה יודע שיש את הבייסליין של הדברים שאספת במהלך הדרך, שעליהם אתה לא, איך נגיד את זה, אתה נשען עליהם, כמו שאתה אמרת, עוגן. בדיוק. תשמע, בסוף העולם, אחי, זה כותביות, גם מקודם שדיברנו. לכל צד טוב יש את הצד הרע. כל דבר טוב שעושים בו שימוש, נגיד, יש בתוך הדתות הרבה השפעה, יש, לא יודע, אנשים, אתה הולך לבן אדם, אתה מכיר את זה שפתאום יש אנשים שנכנס בהם דיבוק? מכיר את זה? ראית פעם משהו כזה? כן. בן אדם שנכנס בו איזושהי ישות רעה, והבן אדם מתחיל, הוא כבר לא אותו בן אדם. זה כאילו הופך להיות זה. ואז באים איזה כמה אנשי דת, קוראים עליו איזה פסוק, ופתאום זה יוצא. אז אתה מבין שלכל כוח טוב, לכל דבר טוב שאתה יכול להשתמש, נגיד עכשיו אתה בן אדם שיודע להשפיע על מוחות של אנשים. ואתה יכול להשפיע עליהם, אתה לא יודע, אתה עושה להם היפנוזה, ואתה מרפא אותם מקשיים, מסבל ומכל מיני דברים. אתה מצד, זה צד אחד של זה, אבל אתה גם יכול להשפיע על אנשים לרע. נכון. אתה יכול לגרום להם להיות דיכאוניים, אתה יכול לגרום להם להיות, לא יודע, אובססיביים למשהו. הם אותם כלים. אז יש כותביות לכל דבר. בגלל זה אני גם חושב שאלוהים הוא משהו גם העולם מאוד חשוב. אה? בגלל זה אני חושב שאלוהים הוא משהו מאוד, מאוד חשוב. זאת אומרת, שאתה יודע שיש מישהו שנמצא בכל מקום, בכל רגע, ששופט אותך, שהוא מחפש צדק והוא מחפש טוב,
הוא ימנע ממך לעשות את הפעולות האלה. מה שאני רואה היום בעידן של היום, ואני רואה גם את התוצאות בעולם, זה אנשים קצת ניתקו את הפחד מאלוהים מהמשוואה. אומרים אותו הכל כאהבה, והוא יסלח לי, והוא זה, ופה, ואתה רואה איך העולם מתחיל להתנהל. פתאום מיניות נהיית כל כך משוחררת, אנשים, או בעיקר ילדים, לא מכבדים את ההורים שלהם. גם ביהדות, אחת מעשרת הדיברות, עשרת הדיברות של כבד את אביך ואת אמך, מגיעה עם איום, מסיבה מאוד פשוטה. אמרתי לך, אני אוהב להיכנס, אני לא אוהב... מדהים. אני לא אוהב להיכנס או להאמין במשהו, כשאני לא מוצא בו גם את העומק, מה המסר, מה זה מסע להעביר לי, איך אני יכול למצוא שזה באמת אמיתי, אם אתה מספר לי סיפור שקרה. והרבה מהסיפורים ביהדות, יש להם הוכחות היסטוריות בחוץ, שמוכיחות שזה קרה. וכשבדקתי את זה, אם אתה לא מכבד את אבא ואמא שלך, איך תכבד את אלוהים? אז זה חייב להתחיל מאיפשהו. אם אני לא אכבד אותך בתור אבא שלי, אתה חושב שאני אכבד את אלוהים? שבא, אמרת פה משהו כרגע. אמרת שאנשים הולכים ומתרחקים. מאוד. אני רואה את זה. חלק מהאנשים הולכים ומתרחקים, וחלק מהאנשים הולכים ומתקרבים. חלק מהאנשים דווקא האובר פתיחות הזאת גורמת להם לרצות לשמור על עצמם יותר, וחלק מהאנשים דווקא נהנים ועושים עם זה את מה שכאילו חיים, את החיים נקרא לזה, וקשה להגיד מה טוב ומה רע, אבל תחשוב שעכשיו בני אדם לא היו מפחדים מכלום. תחשוב שעכשיו לא היה כאילו, שאנחנו פה בסתובים כרגע, ואתה יודע כאילו שאין אלוהים לפחד ממנו, אין איזה מישהו בורא לעולם הזה שישפוט אותך על מעשים רעים שתעשה, ואין דת שהציבה לך איזה שהם חוקים של עשה ואל תעשה כזה, או איזה שהם כללים תרבותיים, או איזה שהם כללים חוקים רוחניים כאלה ואחרים. וואלה, יש מצב שעכשיו היית יורד לשכן למטה, מקומה 2, שפעם עשה לך איזה פלטה עם המכונית למטה, ודופק לו פטיש בראש ועולה. בדיוק. ברגע שאין אלוהים, אז הוא לא בן אדם רע בהכרח. כי איך אתה יכול לקבוע שהוא בן אדם רע אם אין איזה סט חוקים וערכים מסוימים שאנחנו צריכים לעבוד לפי? זאת אומרת, אם אני מאמין שאין אלוהים ואתה אומר לי שאונס זה רע, ואני אומר לך שאונס זה רע, מי קובע את זה? זה אומר שאני ואתה קובעים את זה בתור אינדיבידואל. זה אומר שהפדופיל והאנס הוא לא בן אדם רע בהכרח, כי הוא לקח את זה לכיוון שלו. וזה מוכיח לי את הקיום של אלוהים. זה שכולם פה יכולים להסכים שאונס זה רע, ויש איזה סט ערכים שרוב האנשים יכולים להסכים עליו, מוכיח שיש משהו בנו שיודע מה טוב ומה רע באופן כללי. וזה אומר שיש איזה חוק מסוים. ואם יש חוק מסוים, זה אומר שיש גם מישהו שיביא את החוק הזה. וגם אני באופן כללי, כשחקרתי, חיים לא יכולים להיווצר מחוסר חיים. זאת אומרת, מת לא יכול ליצור חי. חי חייב ליצור חי. זאת אומרת שמשהו היה חייב ליצור את זה. וכל האיזון וכל הדברים שמתחברים, זה לא יכול להיות צירוף מקרים. איפה חקרת? כאילו, מה, איפה קראת? קראת בתנ"ך, בתורה? בהכל. נכנסתי לאסלאם, נכנסתי לנצרות, נכנסתי ליהדות, נכנסתי לבודהיזם, להינדואיזם, להכל. אתם יכולים לעשות עם זה מה שאתם רוצים. היה משהו אחד שהיה משותף לכל, כמו שאמרתי לך. ובטח שמעת את השם הזה. יהושע. הוא היחידי שהיהדות ניבאה שהוא יגיע. האסלאם אומר שהוא יבוא וישפוט את העולם. דרוזים, אני לא יודע, לא כל כך מדובר על זה. בבודהיזם שהייתה לפני שיהושע הגיע, הביאו לו קרדיט. בהינדואיזם אותו דבר, ובנצרות מדברים עליו. זאת אומרת שכולם הביאו קרדיט לו, ובנצרות שיש את השמועות של אנשים שראו את מה שהוא חווה ומה שהוא עבר, הוא היחידי שהביא קרדיט לעצמו. ואז פה אמרתי, אוקיי, מעניין. עכשיו, אתה יודע, קראתי את הסיפור, נכנסתי, התעמקתי, כמה מהמתים, את הדברים שהוא עשה. אוקיי, אם הוא עשה את זה, בוא נבדוק. איך אני יכול להוכיח את זה? וגם היום, אנשים שהם אתאיסטים, מתוודים שהוא היה קיים והוא עשה את מה שהוא עשה. זאת אומרת, שיש פה משהו שהוא מוזר. אם באמת הבן אדם הזה עשה את מה שהוא עשה, והמילים האחרונות שלו היו בארמית, זה נעשה, הוא אמר את זה במילה בארמית, שאומרים, רק שאתה נגיד נמצא מול בית משפט, ויש לך חובות לשלם, ואני בא ומשלם אותם בשבילך, כדי שהחובות שלך, שישחררו אותך. זאת אומרת, אני לוקח את עצמי, את המחיר שאתה צריך לשלם. וזאת המילה האחרונה שאומר לפני המוות שלו. וגם המשפט שאומר לפני המוות שלו, זה אלוהים סלח להם כי הם לא יודעים מה הם עושים לאנשים שצלבו אותו על משהו שהוא לא עשה. אם אתה היית צולב אותי ומעביר אותי סבל כמו שהוא עבר ואני לא עשיתי כלום, אחי, בחיים לא הייתי אומר לאלוהים לסלוח לך. אני בתור בן אנוש הייתי מתעצבן, כאילו, חבר'ס, מה קורה פה? וזה קצת תיאטע אותי. וכמו שאמרת, זאת אומרת, נתפסתי באמת, אבל ככל שחקרתי, לא מצאתי משהו שמוכיח לי שהאמת הזאת לא נכונה. להפך.
הכל מוכיח לי שזאת האמת האבסולוטית. שמצד אחד זה מפחיד, אבל מצד שני זה מרגיע. אבל פה כל אחד יעשה את החקר שלו, אני לא מנסה להסיט אף אחד. איפה אתה חושב שאתה נמצא בחקר שלך, באיזה שלב? אני בטוח ב-100% באמת שלי. לא, אני מבין מה אתה אומר. אני אומר, נגיד עכשיו אתה התחלת לחקור, ויש לך עוד דרך, נגיד, למחקר. איפה אתה נמצא, כאילו, על הסולם? אתה באמצע של ה... כמה אתה בטוח בדברים שאתה אומר ומאמין בהם? אני אגיד לך, אני לא רציתי להאמין בדברים האלה. זה נשמע לי אבסורדי. וגם ברגע שאתה בא ומאמין בדבר כזה, וביהדות וביהושע, זה דורש ממך להשתנות. רוב האנשים שלא מאמינים באלוהים ולא רוצים לקבל את האמת, זה כי הם לא רוצים לקבל את השינוי שזה אמור לגרום להם לעשות. זאת אומרת, הרבה אנשים שהם עם הרבה בחורות או הרבה דברים כאלה, עושים דברים שהם נגד הדת, ותבוא ותוכיח להם שהדת אמיתית, הם בכל זאת לא יאמינו. לא כי הדת לא נכונה, כי הם לא רוצים לעבור את השינוי שהדת הזאת יגרום להם לעבור. אז זה לא באמת משנה אם אלוהים קיים או לא קיים בעיניהם. ואני במקום שכמו שאיתן אמר, מצאתי את האמת ואמרתי, אוקיי, בוא ניקח אותה על עצמי, בוא נעשה את זה. ואני לא יכול לתאר לך במילים את ההרגשה הזאת. זאת אומרת, גם שחקרתי וגם שהגעתי לאותה אמת הזאת שאני מצאתי, אתה פשוט יודע שזה זה. מה זה שני הביכה? הכל. אם אתה תראה אותי לפני שנה, אני אמרתי קשר פתוח חד צדדי, אני אמרתי דברים של כאילו תאוות ודברים כאלה, ופתאום בחודשיים שלוש, הכל השתנה. שתבין, הייתי במצב שהייתי מדבר עם אלוהים, אומר לו, תקשיב, אני אעשה את כל החוקים שלך, לבחורות אני לא מבטא. אתה מבין, האם זה באמת אמונה? זה סוג של כאילו יריקה בפנים. שאני אומר לך, אחי, אני מכבד אותך, אבל גונב ממך, שם דברים בכיס. השאלה אם אתה באמת מכבד אותי, או שאתה מסתלבט עליי במקום מסוים. וכשעברתי את השינוי, אני לא יכול לתאר לך מה קרה. זאת אומרת, פתאום החשק המיני שלי נעלם. פתאום דברים השתנו, אני מרגיש הרבה יותר טוב. מה אתה חושב על בחורות ודת? אז אני אסביר לך, אני האמנתי, הרי כל הדברים שאני הטפתי בעבר, אני עומד מאחוריהם. בתנאי אחד, שאתם לא מאמינים באלוהים. כי אם אני ואתה לא מאמינים באלוהים, או אתה לא מאמין באלוהים, שום חוזה ושום דבר שתגיד לי לא באמת יגרום לי לסמוך עליך. אבל אם אתה מאמין באלוהים, ואתה מאמין שיש מישהו ששופט אותך, והוא טוב, ורוצה שתעשה טוב, אני אסמוך עליך הרבה יותר. כי גם אם אני עכשיו אהיה עם בת זוג, שהיא מאמינה ואני מאמין, ואנחנו באמת מפחדים מאלוהים, גם כשאני ארצה לבגוד או שהיא תרצה לבגוד, אנחנו לא נעשה את זה, כי יש משהו שמאחד אותנו. יש משהו ששומר עלינו. וכשחקרתי סטטיסטית, היום אחוז הגירושין הוא כמעט 50-60%. שזה אבסורדי, זה המון. כן. אחד מכל שתי זוגות שמתחתן מתגרש. בדיוק. אבל אנשים שהם דתיים ובאמת מאמינים באמונה ובאלוהים, זה אפילו לא 1%. אתה ידעת את זה? וואלה. זה הבדל שהוא דרסטי. השאלה... כאילו, אתה מתכוון כאילו לתוך, בוא נגיד גם, אני חושב שגם אצלנו, נגיד אצל, אם תיקח אצל הדרוזים, אני מניח שגם אחוז הגירושים הוא הרבה יותר נמוך. אני חושב שזה בגלל, אני חושב שככל שהתרבות יותר סגורה, למה זה? למה זה נגיד מה שאתה אומר? כי לרוב, אנשים דתיים, איפה אתה תמצא אותם לרוב? בקהילות. נכון. וזה בתרבות סגורה, לא משנה אם זה עכשיו נוצרים שהם יותר שומרניים, ולא משנה אם זה מוסלמים, לא משנה אם זה דרוזים, או יהודים, כיפות סרוגות, חרדים, כיפות לבנות, זה לא משנה. לרוב אתה תמצא אותם בקהילות, וככל שזה יותר קהילתי, הרבה יותר קשה לנתק. כי אתה צריך לתקן ולא להחליף. ויש איזשהו סט חוקים שכאילו כל הקהילה, ובדרך כלל זה מקושר לדת, הולכת על פיהם. בדיוק. ואז נוצרת שם השאלה, האם הזוגות האלה נשארים, לא מתגרשים, אבל מתוסכלים של החיים, מהמערכת יחסים, או שהם סבבה עם זה, או שהם לא מכירים משהו אחר, או שהם לא מכירים אופציה אחרת. אתה מבין מה, כאילו, צריכתי להסביר לך מה אני מתכוון? אני מבין את הכוונות שלך, כן. וזה מעניין, כי איפה יש יותר גירושים היום? בעולם המודרני, אחי. בדיוק. בתל אביב, בגבעתיים, רמת גן, איפה שאנשים גרים בבתי קומות. אתה יודע, יש את החברים המשותפים פה, שם. יש ספר של אתאיסט שלא רצה להאמין באלוהים, אבל הוא רצה לבדוק למה אנשים שכן מאמינים באלוהים, הם הרבה יותר בריאים, הם הרבה יותר טובים, הם הרבה יותר מסופקים, ובכללי החיים שלהם הרבה יותר מאושרים. וואלה. והוא גילה שכל בן אדם מאמין במשהו. גם אם אתה אתאיסט, אתה עדיין מאמין במשהו. ולרוב שבן אדם לא מאמין באלוהים, הוא מאמין במשהו בעולם החומרי.
יכול להיות במשפחה שלו, בחברים שלו, בעצמו, שזה יפה. אבל שלוש הדברים האלה יכולים להרס בכל רגע. זאת אומרת, גם אם אתה תאמין בעצמך ומחר חס וחליל תעשה תאונה ותאבד את שני הידיים, במה אתה מאמין עכשיו? ואדם בלי אמונה זה גופה. והוא גילה שגם אם לא היה דבר כזה אלוהים, היו צריכים להמציא אותו. אתה מאמין במשהו שהוא מחפש טוב, מחפש צדק, שופט את העולם, שופט את המעשים שלך, והוא לא נמצא במרחב זמן שאנחנו רואים. זאת אומרת, הוא מעל הזמן, הוא אינסופי, הוא קיים תמיד. וברגע שאתה סומך על משהו כזה, לא משנה מה קורה, אתה תמיד אופטימי. כל עוד אתה פועל לפי הערכים שהוא הביא לך. והוא כל כך לא רצה להאמין באלוהים, שהוא התאבד אחרי שהוא רשם את הספר הזה. אשכרה. כי הוא הבין שהוא לא יכול להאמין במשהו אחר. אתה חייב להאמין במשהו שהוא מעליך. אתה לא יכול להאמין במשהו חומרי. גם אם זה כסף, זה יכול להיעלם מן רגע. וזה כל מיני דברים כאלה שחקרתי וספרים והכל, שזה חייב להיות משהו. אז מה אתה חושב על בחורות בדת? איך בעיניך יותר נכון להתחתן היום? איך בעיניך יותר נכון לגדל משפחה, אתה יודע, ילדים? חתונה זה משהו הרבה יותר מורכב. אני גם חושב ש... אתה מאמן בחתונה? חד משמעית. איך החתונה? איך החתונה שלך תהיה חתונה דתית, חתונה... אני אסביר לך את הקונספט של חתונה. זה לא באמת משנה אם זה דתי או לא. מה שהופך חתונה לכזאת משמעותית בשביל בני זוג, שזה כבר לא אתה מולה. עכשיו זה המשפחה שלך, זה הקרובים שלך, זה כל האנשים סביבך, נכון. יודעים שאתם ביחד, שיש לכם את הקשר הזה. אתה לא תוכל להסתלבט כמו פעם. כי אם עכשיו יראו אותך עם בחורה אחרת או משהו כזה, רגע, אבל הוא לא נשוי לזאת, הייתי בחתונה שלו. אז יש משהו שמחבר אתכם הרבה יותר. ומה שזה נותן לך בתור בעלה והיא בתור אשתך, לא להחליף אותה. צריך לדעת לתקן. ובגלל זה חתונה היא כזאת משמעותית. שאין פה כבר להחליף. בגלל זה אני גם חושב שנגיד לעבור לגור ביחד לפני שהתחתנתם, זה לא נכון. כי במקום מסוים הדלת קצת פתוחה, גם אם זה בתת מודע שלך. מעניין. זאת אומרת, שיש ריב ויש משהו, הוא לא יודע, כולם פה לא יודעים שאנחנו נשואים. זאת אומרת, אני יכול להעיף אותה, אין משהו שמחזיק אותי. כנ"ל במיניות. אין משהו שמחזיק אותי, ומיניות באמת מאחדת בין אנשים. אתה חושב שגבר ואישה צריכים לא לשכב עד החתונה? חד משמעית, כן. באמת? וזה הדבר הכי אבסורדי, אחי, כי אני בעבר שלי הייתי אומר לך, אין מצב. כן? אבל אני חושב שזה מה שיחד את זה. אתה יודע שאני כאילו אני גם עכשיו כאילו בתקופה האחרונה ממש במחשבה הזו, שבסופו של דבר יש בזה משהו מאוד קסום ויפה, ונכון, כאילו, יש פה איזושהי חוסר ודאות, כי אתה עלול, אתה יודע, לקבל משהו או שאתה הולך להיות מופתע לטובה או לרעה. עכשיו, איפה זה הרבה יותר פשוט? אם, אתה יודע, כל החיים שלך בן אדם שהוא בטול, נקרא לזה, והיא כל החיים שלה בן אדם בטול, אתם לא יודעים מה יש מעבר. אתה מבין, אבל... אין מה להשוות בעצם. בדיוק. אז למה נגיד אתה חושב היום שכאילו לא לשכב עד הבחורה, עד החתונה? כי בסופו של דבר מה שהופך זוגיות ליפה זה לא היופי. היופי נעלם. האופי זה מה שמחזיק. זאת אומרת שברגע עד החתונה אתה מוצא קודם כל את האופי המושלם בשבילך ולא את הגוף המושלם, הגוף כבר לא כזה רלוונטי. ואם הוא לא רלוונטי מההתחלה, הוא לא יהיה רלוונטי גם בגיל 60-70. וזה מה שיחד ביניכם, החברות, החיבור האינטימי הזה אחד לשני, לא המיניות ואיך היא מספקת אותך ואיך אתה מספק אותה. אבל זה גם פקטור, חשוב. זה גם פקטור, מאוד חשוב. בדיוק, אבל זה אתם צריכים לעבוד ביחד מאכפתיות כלפיה, מאהבה אליה, וגם אם היא לא מושלמת כמו שאתה מחפש במיטה, אתה אוהב את האופי שלה, היא חברה שלך. זה מעבר לזוגיות. אתם צריכים להיות חברים טובים לפני שאתם בני זוג. מעניין מה שאתה אומר. לפני שנה לא הייתי אומר לך את זה. כן? זה אבסורדי שהגעתי למסקנה הזאת. זה מפחיד אפילו. איך הגעת לזה? אמרתי לך, ברגע שחיפשתי את האמת, וגם הבנתי כאילו כמה ביהדות מאוד מתאים אותנו, וגם בנצרות, נגיד אנחנו חוגגים קריסמס ואת יום ראשון ואת הדברים האלה, זה לא רשום בשום מקום. אתה לא אמור לשמור את יום ראשון, הרי יום השבת רשום לך את זה גם בעשרת הדיברות. קריסמס גם בתנך רשום של לשים עץ ולקשט אותו, זה אסור, זה נחשב פגני. ואז אתה מתחיל כאילו לשאול שאלות. מה שטוב בי זה שאם יש לי אמונה ואמת, אני אבדוק אותה. בגלל זה האמונה והאמת שלי. אם יש לי אמונה ואמת, אבל אני לא מוכן להקשיב למה שאתה אומר לי, אז האמת שלי לא באמת כזאת חזקה. וזה מה שאני רואה עם הרבה אנשים שהם נגיד סתם, באים לאתגר אותי למה אני מאמין ולמה זה, ואז אני
בא לדבר איתם ורוצה לתת להם לקרוא דברים מסוימים, לא, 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 אחי, אני מאמין במה שאני מאמין, מה שהרב אומר לי או מה שהכומר אומר לי, אני לא מתווכח. אבל יש לי שאלה, האם אתה חושב שצריך להסביר כל דבר בהיגיון לגבי הדת? הדת זה מעבר להיגיון. השאלה איך הבן אדם רואה את ההיגיון בחיים שלו. אבל מה שיותר מעניין אותי זה שנגיד סתם אני יושב עם בן אדם שמנסה לשנות את דעתי, ואז אני מוכיח לו שהוא במקום מסוים טועה ואני מנסה להראות לו, פתאום מה שאתה אומר פה, הדיבוק הזה, יוצא החוצה. זאת אומרת, ישבתי הרבה פעמים עם אנשים שהם מאוד רגועים, מאוד טובים, וברגע שהם נכנסו איתי לשיחה הזאת והתחילו להבין שהם טועים, הם כל כך פחדו לאבד את האמונה ואת האמת שהם מאמינים בה, בשביל האמונה והאמת האמיתית. כי תחשוב, זה פתאום כל החיים שלך זה... ברור. המשפחה שלי, מה קורה פה? הוא לא יכול לקבל את זה. ואני באמת רואה את זה כברכה... כי אתה שובר לו זהות. בדיוק. אתה מנפץ לו הכל. אתה מנפץ לו הכל. כי אתה בא ואומר לי, רגע, אתה אומר לי שיהושע המשיח שלנו, בוא תראה לי, ואז אתה מראה לו, ואז לא, לא, לא. אחי, בסדר, זה לא, זה לא כזה, לא משנה. אוקיי, אז בוא, אתה רוצה לקרוא מה רשום אצלי? לא, אני לא קורא בספרים של אחרים, זה לא נכון לעשות את זה. אבל אם אתה מאמין באמת שלך, למה אתה לא יכול לקרוא באחרים? זה לא אמור, תעתע אותך. כן. אם זה מתעתע אותך, אם זאת האמת שלך? אם אני בא ואומר לך שאמא שלך, סלחו על המילה זונה, וזה מתעתע אותך, יש פה משהו. אבל אחי, אתה צחק לי בפנים. אחי, תגיד כמה שאתה רוצה. כל מה שאנחנו מדברים פה, אתה מרגיש אבל, אתם מרגישים שכאילו העולם מגיע לאיזושהי נקודה שהולך לקרות כרגע איזשהו משהו גדול, שהולך לזעזע את כולם. או שזה איזושהי אמת שאנחנו הולכים לגלות, או שאיזשהו משהו, כאילו מרגיש לי שכרגע העולם, גם ב, אתה יודע, גם אם תסתכל על זה עולמית, גם, אתה יודע, יש כאלה, כל אחד מאמין בצורה אחרת, דתות מאמינות שזה אמור להיגמר מכוח הדת, אנשים שהם טיפה, אתה יודע, שמאמינים בקונספירציות, מאמינים שזה בגלל כל מיני אילומינטי ומסונים וכל מיני כאלה ששולטים כרגע בעולם, ויש להם איזה תוכנית אג'נדה 2030, שהם הולכים כרגע לעשות איזשהו משהו בעולם ולשלוט באנשים ובלה בלה. הוא מנסה לחסל אותם, אנחנו יוצאים מפה כל אחד מאיתנו כדור לראש, אני אומר, כל בן אדם כרגע מאמין, ויש את האנשים שמאמינים יותר בכוח מדיני ומלחמות וצבאות, והם חוקרים איך כרגע מתחמם בין רוסיה לאיראן, בין סין, ארצות הברית, ישראל, מזרח תיכון. ואז אתה אומר, כאילו אנשים הכי בחרדה פסיכית, אנשים בחרדה מטורפת. אנשים לא מצליחים לחשוב בבהירות, וזה משפיע על כולם, גם מי שמודע לזה, זה משפיע עליו מבלי שישים לב. גם אתה בן אדם שהוא די, אתה יודע, אתה בן אדם שהוא חוקר את האמת. בלי שתשים לב, זה משפיע עליך, כי התדר הכללי, בדיוק. הוא תדר חרדתי, בדיוק, הוא נכון. תדר של פחד, ואין לך כאילו, אין לך, אם אתה לא ממש עובד בזה, אין לך איך לברוח מזה. ומעניין, כאילו, באמת מעניין מה צופן לנו העתיד, כי כאילו מרגיש שזה כאילו, שזה לקראת הסוף. או שזה מלחמת עולם, אחי. יש לי גם משהו להגיד, זה משהו. או שזה מלחמת עולם. אני אומר, אני כאילו, אני לא צוחק איתך, אחי, זה פעם ראשונה בחיים שלי, שאני כאילו, לפעמים, אני אומר לך, לפעמים, אתה יודע, אני פעיל מאוד עסקית, אחי. אני גם בייעוץ, גם יש לי עוד איזה שלושה עסקים שונים חוץ מהייעוץ. בסדר? אחד של הקמת חברות, אחד הם שותפים בבריקים, אחד הם שותף בקורסים והדרכות, וגם טעיות. אני פעיל, וכאילו לפעמים אני אומר, רגע, גם, זה גם ככה הולך להיגמר עוד מעט. זה פעם ראשונה שיש בי את התחושה שזה תכף נגמר. אני אסביר לך, מה ש... ואמרת לך, יש לי חוש 60 נורא מפותח. מה שאותי מפחיד ומרגיע, זה שכל הדברים שקורים היום, רשומים בספר האחרון של הברית החדשה. בצורה הזויה. כל מה שקורה... רשום. אומרים שממש באחרית הימים, הרבה אנשים יתחילו לקבל את יהושע ולהיפתח אליו. מהקהילות של יהודים משיחים הבנתי שהרבה אנשים פתאום נפתחים לרעיון הזה ומתחילים להיכנס. באיראן היו 75 אלף מסגדים, 50 אלף מהם נסגרו וטענו שיהושע התגלה אליהם. אותו דבר בעזה, בזמן המלחמה, הרבה מוסלמים ראו את יהושע מופיע מולם ונשארו בתוך עזה לעזור לאנשים שנפצעים. באמת? איפה ראית את זה? איפה קראת? בחדשות. אבל אתה לא יודע על זה. למה? אתה ראית מה קרה באולימפיאדה? לא. לא ראית שעשו את ה... ליהושע היה סעודה האחרונה. לא ראית את כל האש הזאת שהייתה שבאולימפיאדה צחקו על זה, כאילו שמו להטאבים במקום יהושע וזה, וכאילו ממש הסתלבטו על זה? יש פה משהו. לא ראית טלוויזיה, אחי.
וגם בטלוויזיה בארצות הברית... מעניין מה שאתה אומר. רגע, יהודי משיח איזה כאילו בהגדרה זה יהודי או נוצרי? יהודי. יהודי? וואלה. יהודי שהולך לפי היהדות, או נגיד ממה שאני הבנתי... והנצרות ביחד, נכון? זה כאילו שילוב של יהדות ונצרות. אבל אין דבר כזה נצרות. נצרות זה סטלבט שבאו להגין עלינו. הרי אנחנו... מי שבאמת מאמין ביהושע הוא לא מאמין בדת. הוא מאמין במערכת יחסים. זאת אומרת, שאני הולך אחרי יהושע ושאני שם את הצלב הזה, אני לא עושה את זה ממקום של דת. אני עושה את זה מאהבה שאוקיי, אתה הקרבת את עצמך למעני, אני לא ראוי לזה, אבל יש לי הזדמנות להוכיח לך שזה כן היה שווה את זה. וזה הרבה יותר משמעותי מדת שאתה פועל מפחד. שיש בך את הפחד הזה, אבל גם יש לך את האהבה, כמו אבא, כמו אמא. שאתה יודע שאם אתה תעשה מה שהם באמת אומרים לך ממקום אמיתי, אתה תבין את האהבה הזאת, אבל אם תעשה משהו שהוא רע, יש לך את הפחד של ההשלכות של מה שהם חייבים להעמיד לך במקום בסופו של דבר. הם לא יכולים לאהוב אותך ואתה יוצא ויורק על אנשים והכל ולא okay. יענישו אותך, חייב להיות השלכות למעשים שלך. אבל אתה מבין את האהבה שלהם כלפיך. וזה מה שאני רואה. ואמרתי לך, כל ההוכחות ההיסטוריות שיש לכל הסיפור של היהדות, גם אנחנו נמצאים בשנת 2024. ממה? מיולדת ישוע. איך בן אדם הייתה לו כזאת השפעה? איך זה יכול להיות? 24 אלף דפים היסטוריים מהתקופה שלו שמדברים עליו. שגם השונאים שלו וגם מלאכים שהיו נגדו הוכיחו שכל מה שהוא עשה היה אמיתי. זה אבסורדי. זה אבסורדי. עכשיו בוא נדבר נגיד על תחיית המתים, אבל שוב אל תאמינו לי, תבדקו את המחקר שלכם ממקום אמיתי, אבל הרבה אנשים שעושים את המחקר לא באמת רוצים לדעת את האמת. זאת אומרת, הם מקבלים את האמת, אבל הם שמים את הקיר הזה של לא משנה, כאילו, הנה זה האמת, אבל זה לא... תחקרו ממקום אמיתי, רק מי שבאמת מוכן לזה. עכשיו, אתה יודע, תחיית המתים זה מוזר. בוא תגיד לי שמישהו קם מהמתים, כאילו, אחי, בוא, איפה ההוכחות? אז יש הוכחות, שזה מאוד מפחיד. היה לי יהושע 12 תלמידים, אחד מהם התאבד זה שבגד בו, והיה לו עוד תלמיד חדש שהתלמידים הכניסו אחרי שיהושע קם מהמתים. יש הוכחות היסטוריות למוות של כל ה-11 תלמידים, אחד מהם לא מת. והם מתו, ככה בהתחלה חשבתי, באמונה שלהם ביהושע. וישבתי עם חבר יהודי ואמר לי, יש הרבה רבנים שגם התלמידים שלהם מתו כי הם האמינו ברב שלהם. אמרתי לו, אוקיי, מעניין, הנה, הבאת לי קונטרה. גרמת לאמת שלי להיות בספק, בוא נבדוק את זה. ומה שגיליתי זה שהתלמידים לא מתו כי הם האמינו ביהושע, הם לא היו מוכנים להתכחש שהם ראו אותו כמה מהמתים. ושאלו בן אדם שמענה אנשים כאילו מחבלים וכאלה שמוצאים מהם את האמת, והוא אמר שאף בן אדם לא ימות בשביל שקר. אף בן אדם לא ימות בשביל שקר. וכל התלמידים שלו שאמרו שהם הולכים לצלוב אותם, אחד מהתלמידים הלכו לצלוב אותו, וזה גם הסיפור של הצלב ההפוך, הוא אמר, אני לא מוכן להצלב כמו האדון שלי, תצלבו אותי הפוך. וכל הזמן עד המוות שלו, הוא לא התכחש לזה שהוא ראה אותו כמה מהמתים, וגם המשיך לדבר את הדברים שהוא אמר. זה תיאטע אותי, אחי. 11 תלמידים שונים, מתו מוות אכזרים מאוד, חלק חתכו אותם מלמטה למעלה, תלו אותם על ליקס, מוות אכזרי, ואף אחד מהם לא היה מוכן להתכחש לאמת הזאת. זה הזוי. ואז נשאלת השאלה, אתה יודע, כי כל מה שאנחנו היום מקבלים, כל הסיפורים, כל העובדות שאנחנו מקבלים על דתות, על דברים שקרו בעבר, אף אחד לא ראה אותם בעיניים. נכון. ואז אתה אומר, רגע, משה חתך את הר סיני, ישוע קם מהמתים, זה עלה לזה. זאת אומרת, אוקיי, כל הניסים האלה, או שזה קרה, או שזה לא קרה. אתה לא ראית את זה בעיניים שלך. מה גורם לך להאמין, נגיד עכשיו בסיפור הזה שאתה מספר, שזה באמת אמיתי? הכמות עדויות שיש, הכמות אנשים שמתו בשביל האמת הזאת. אבל אני יכול להמציא לך עדות עכשיו. כן, אבל אף בן אדם לא ימות בעדות שקר, ולא כל כך הרבה אנשים. יכול שהבן אדם, מי שכתב את העדות, כתב, המציא שהוא מת בעדות שקר. איך אתה יודע שזה? הנקודה היא שזה אמת סובייקטיבית, אתה מבין? אתה לא אמור, לפחות בתפיסה שלי, אתה לא אמור להוכיח אמונה בהיגיון, אתה לא אמור להוכיח את זה בעדויות, זה מה שהוא אמור להיות אצלך. אתה יכול לנסות ללמוד, כאילו לחקור על זה, אבל כמו שהוא אמר, אתה לא יכול להוכיח דברים שהם על טבעים, אתה פשוט לא יכול. אבל, אוקיי, עד שלא ראית מסכים. אותם, אתה לא יכול לראות, אתה יכול להאמין בזה, אתה לא יכול להוכיח את זה. לאחרונה מצאו את תיבת נוח, לפי המיקום שהיה רשום בתנך, מצאו את הר סיני, ועד היום אומרים שלמעלה שרוף, כמו שהיה רשום בספר. מצאו את המקום שאברהם ולוט, לוט נקרא,
שהמקום שסדום נשרפה, ועדיין מוצאים שם כדורים של... איך קוראים לחומר הזה שזה? מה, זכוכית כאילו? לא, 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 סולפר. איך אומרים סולפר בעברית? סולפר, אולי לא יודע. של... כן, כן, זה חומר שריפה. עד עכשיו מצאו שם מיליוני כדורים, שאין הסבר איך הם הגיעו. לאבן שמשה הקה ונפתחה לשתיים, עדיין יש את האבן שמה, והיא בגודל של 5 קומות. וזה חוקרים שלפי הספר הלכו ובדקו את מה שרשום. וזה מה שמוכיח דברים היסטוריים. זאת אומרת, שמישהו רשם משהו כמו נפוליאון והכל, ואתה בודק לפי מה שרשום את המיקומים, ואתה רואה שזה באמת, יש שם דברים מן האמת, זה מה שמוכיח את האמת, זה מה שמראה שמשהו פה... אבל זה לא מוכיח על טבעי. אתה לא יכול להוכיח על טבעי. בדיוק, זה הנקודה, כן. בגלל זה קוראים לזה ניסים. או נגיד ביהדות, בגמרא, קוראים לזה כשפים. מה זה אבל? מה זה אומר קשף? זה אומר שזה משהו שהוא מעל הידע שלנו. אבל מי אמר לך שזה קשף? מי אמר לך? אתה מבין, יכולים להסתיר את זה, לעטוף את זה. וזה שמסתירים את זה, זה מה שגרם לי להתעתע. כי אני הייתי צריך להיכנס מאוד עמוק בשביל למצוא את זה. וזה אמר לי, אוקיי, יש פה משהו שהוא יוצא דופן. כי אם יש אמת שאתה יודע שהיא נכונה, אתה לא תרצה שאחרים ידעו אותה. את השם של יהושע בטלוויזיות בארצות הברית, אסור להגיד. מותר לך להגיד את אברהם, משה, אסלאם, הכל מותר לך. כשאתה אומר ג'יזוס, אסור, קוטעים אותך במקום. ויש המון הוכחות לזה. אשכרה. מעניין. להגיד לכם שזה האמת, תעשו את המחקר שלכם, אני כאילו במצב שכמה שאני מנסה להתכחש, אני לא יכול, אבל זה כל אחד במסע שלו. אתה חושב שתלך את האמת עוד שנה? אין לי ספק לגבי זה. כן? כן. ככל שהזמן עובר, לעומת דברים אחרים שהאמנתי בהם, שגרמו לי להטיל ספק, ככל שהזמן עובר, האמת שלי עוד יותר מתייצבת, ברמה שזה הזוי. כאילו, ככל שאני חוקר יותר ומנסה יותר להפריך את זה, זה... זה פה, סודל פה. שים את זה פה מלמטה. ככל שאני מנסה יותר להפריך את זה, אני מוצא יותר עובדות למה זה אמיתי. כשאני נכנס לעומק. ששוב, זה... גם אצלנו אסור לשכנע אף אחד. מי שרוצה להקשיב, שיקשיב, מי שרוצה לראות, שיראה, ומי שרוצה לשמוע, שישמע. איך זה כרגע תורם לך בחיים? מה, כאילו, בחיים האישיים שלך, לא מדבר איתך עסקים, או יותר כרעין, עם הגיבוש, אופי ואמונה עצמית. זה מרגיע אותי, כי אתה מבין שאתה לא לבד. שכל הרגשות שאתה מרגיש, המוסר שאתה מרגיש, וכל התחושות, ושאתה עושה משהו רע, אתה מרגיש על הסוג של מצפון, מוכיח לי שיש משהו. וברגע שאתה מוצא את המשהו הזה, ובאמת אתה יכול להיאחז בו ממקום אמיתי, ולא רק מאמונה עיוורת, כי יש כל כך הרבה הוכחות לשאלות שאני חיפשתי, זה מרגיע אותך. זה כאילו אומר לך, אוקיי, יש לך פה את האמת. זאת אומרת, שערכים שרשומים פה במה שהוא אמר, זה לא סטלבט. אם אתה היית קם מהמתים, אחי, הייתי מקשיב לכל מילה שאתה אומר לי. לא הייתי מטיל ספק. וזה מראה לי שיש משהו. והוא, כל מה שהוא בא להעביר זה אהבה. גם יום לפני המוות שלו, הוא שטף לכל ה-12 תלמידים את הרגליים, למרות שהוא ידע שבלילה הוא הולך להצלב, וגם לבן אדם שבגד בו. וגם כשהרומאים תלו אותו, והיהודים תלו אותו בסופו של דבר, הוא אמר להם, אלוהים סלח להם, כי הם לא יודעים מה הם עושים. שזה כן. סט ערכים שהוא עזוי. לא, זה מדהים. זה, בן אנוש לא יכול להגיד דברים כאלה, הוא לא יכול לבצע דברים כאלה. אתה יודע שאני באופן אישי מאמין מאוד בכוח עליון, וחוויתי את זה, אני יודע שיש, חוויתי כמה סיטואציות בחיים שאני אומר, אם לא הייתה שמירה, לא הייתה הגנה, לא היה איזשהו כוח עליון, סיטואציות אישיות אני מדבר. אז אני לא יודע איפה הייתי מוצא את עצמי היום. אתה יודע, כמה פעמים שראיתי את המוות ומשהו הציל אותי, כמה פעמים שיכולתי, לא יודע, להסתבך באיזה משהו ואיזשהו, אתה אומר, אין סיכוי שכאילו, אין פה, לא היה פה איזשהו משהו, כוח שומר, משהו ששמר עליך, מלאך ששמר עליך באותו רגע. וגם, אתה יודע, אתה רואה היום הרבה ניסים, ואתה אומר, גם אנשים ש... אתה יודע, מכיר אנשים שמתו ואז הם חזרו, כאילו, היה להם מוות קליני? מוות קליני, כן. אני שמעתי המון, אחי, כאילו, פודקאסטים, יש אפילו סדרה שלמה בנטפליקס על הדבר הזה, ואתה רואה מה מדברים על העולם הבא, ואתה אומר, כאילו, יש משהו בעולם הבא, יש משהו שהוא... יש כוח עליון בוודאות. מה זה הכוח העליון הזה? הרי אף אחד לא יודע איך בסופו של דבר הכוח העליון, אף אחד לא יודע, אלוהים אין לו צורה ואין לו זה, אף אחד לא יודע איך זה בא לידי ביטוי. האם זה אנרגיה, האם זה איזשהו ישות, האם זה... אתה לא יודע. אבל יש איזשהו
בוודאות, אנחנו כלום, אנחנו קטנים. בוודאות יש משהו שהוא שולט, שהוא כוח עליון, ששולט ביקום, ששולט בעולם, שתראה את הגוף שלך איזה מערכת חכמה היא. בדיוק. אתה רוצה להגיד לי שזה ככה, לבד נוצר, מהקופים אחרי, מה אתה מדבר? אז אומרים שאנחנו נוצרנו מהקופים, נכון? אז למה יש קופים שעדיין קופים? זהו, גם אומרים, כאילו, אבולוציה והכל. עד היום לא ראיתי משהו שקיבל אינטליגנציה כמו שאנחנו קיבלנו, זה לא יכול להיות. למה קוף עדיין קוף, אם אני נוצרתי מהקוף? למה עדיין יש קופים, אם הקופים השתכללו, כאילו? אתה מבין? אז אתה אומר, אנחנו בנויים בצורה כל כך חכמה, המוח, מערכת העיכול, מערכת הגוף שלך בנוי בצורה כל כך מטורפת. אתה אומר, אני כן חושב שאנחנו, יש אבולוציה, אין ספק, אבל התודעה זה השאלה האמיתית. יש אבולוציה תודעתית הזה. לדעתי, לא אבולוציה שהיא לוקח בכלל, כאילו, אם עכשיו לוקח 10 שנים לשינוי גנטי לקרות. זאת אומרת, אם עכשיו בני האדם יתחילו להיוולד עם עיניים יותר צרות, בגלל מסכים, לצורה דוגמה, ייקח לזה 10 שנים עד שזה יהיה כלל אוכלוסייתי. אז וזה דברים נורא קטנים, כאילו, זה לא, אני מדבר לך על משהו קטן, לא מדבר לך עכשיו אנשים גבוהים, קצרים וכאלה. תשמע, זה נושא שהוא, מה זה לך, זה מורכב, זה נושא שהוא מאוד עמוק, הוא מאוד מעניין אותי, ואני חוקר עליו כל יום, ובאמת מראה לי את כמה אלוהים חשוב בעולם שלנו, באופן כללי. כי היום, כמו שאתה רואה, כמו שאתה אומר, במקומות המרכזיים האלה, והיותר חילוניים וחיצוניים, שלוקחים קצת החוק לידיים שלהם, המצב לא טוב, אחי. הכל להטאבים, הכל אחוז האונס עולה, אחוז ההתאבדויות עולה, כאילו משהו פה לא בסדר, משהו פה כן. חסר. ואני מרגיש שהרבה אנשים שרדפו אחרי החומר, כי אני חושב שהיה לנו איזה כמה שנים טובות, שהיינו מאוד הישגיים, כל העולם, הבין את הרקנות שבדבר הזה. אני חושב שהמלחמות במקום מסוים הביאה להרבה תעתוע, כמו שאתה אומר, של אוקיי, מה אני עושה? חייב להיות פה משהו מעבר, כאילו אם כל העבודה וכל הכסף שהרווחתי זה לא משהו חשוב, ויכול להיות שמחר יפציצו אותי בפצצת אטום, אז מה האמת? ואנשים מנסים למצוא את זה. דווקא זה מאוד נפוץ היום שאתה יודע, אנשים מגיעים לאיזשהו רף מאוד חזק של כסף, וזה כאילו סטייל הנזיל שמחר את הפרארי. קורה גם, אני כאילו קורה הרבה אצל חבר'ה צעירים שעושים את הכסף, משיגים את הכסף, ואז הם מתחילים לשאול שאלות. זה גם ידוע אפילו ביהדות שזה משהו על זה שכאילו אתה, יש שלב בחיים שבו אתה עובד קשה, אחרי זה מקים משפחה, ואז כאילו בגיל 40, אתה, זה הזמן שלך כאילו להתחיל לצאת למסע החקר העצמי הזה. וואלה. ובגלל שהיום אנשים יכולים, בגלל העידן המודרני, שאנשים יכולים להשיג בגיל 22 את מה שיכלו להשיג פעם, פעם היית צריך כאילו, בוא, סתכל 50-60 שנה קדימה. כמה יזמים בני 22 היית רואה? אולי נדיר שהיית רואה משהו, כאילו היו צוחקים עליו, היו בועטים בו, כאילו מי אתה, אתה ילד. היום אחי, הרבה מהיזמים, לא הרוב, הרבה מהיזמים צעירים. ואז אתה כבר, כשאתה מתחיל נגיד לעבוד על החלומות שלך בגיל צעיר, מה שפעם היית מגיע בגיל 40, אז היום אתה מגיע כבר בגיל 29-30. נכון. אז התהליך ההתפתחות שלך הוא הרבה יותר מהיר. הרי מה הלוגו מאחורי הסימן של אפל, אתה יודע? שאלה? של אפל. הרי זאת החברה הכי גדולה שהמציאה את הטלפון ואת המכשיר הזה שאתם מחויבים בו. תפוח כאילו, מה? תפוח נגוס. כן? כמו סיפור אדם וחווה, שזה בעצם הפרי האסור שמביא לך ידע ונותן לך במקום מסוים לקחת את החוק לידיים שלך. ורואים את ההשלכות, יש הרבה אנשים שלוקחים את זה למקום טוב, אבל אחי, רוב האנשים היום זומבים, הנה. תראה את הצוות מאחורי הקלעים. כן. זה הכל, אחי, כולם בזה, והגישה שלך לדברים גסים היא הרבה יותר קלה, לדברים, איך נגיד את זה, לדברים שהם גרפים הרבה יותר קלה. ואתה רואה שזה משפיע. הרבה ילדים היום, ממה שאני רואה, לא מכבדים את ההורים שלהם בשום צורה, לא מכבדים כלום בשום צורה. מה אתה חושב על היום על גברים ונשים? מה היום, מה אתה חושב היום על איך, איך הדינמיקה היום בין גברים ובין נשים בעולם של היום? מה אתה... בעולם המודרני? השאלה אם אתה מדבר על עולם המזרחי או עולם המערבי. כי שיש שם עוד כאילו קטע מסורתי, פחות מסורתי, ויש ממש פקטורים לזה. אוקיי, מה הפקטור? אני שמתי לב שככל שאנחנו יותר נאחזים למסורת, אז במקום מסוים גם אחוז הגירושין יורד, אם זה מבחינת הקהילה, מבחינת המוסר, ויותר מזה אני חושב שבעולם המערבי יש יותר פיתויים. כלומר, יש יותר מקום לבוא ולהסתכל על הדשא של השכן ולהגיד, אוקיי, אצלו יותר טוב או אצלי לא טוב.
ואני חושב שאחד הדברים שזה פגע בדינמיקה, זה איך גבר ואישה מתנהלים ביחד. כלומר, אם פעם גבר בעולם המסורתי היה יותר המוביל, לא אגיד השולט, פשוט זה יותר בקטע, יותר בפן האחריות, שהוא נושא יותר אחריות על האישה ועל הילדים ועל כל זה, אז היום מקדמים שאני לא יכול להגיד שזה דבר רע באופן ישיר, אבל מקדמים את הקטע של השוויון שהגברים לא צריכים להיות כל כך דומיננטיים, שהם לא צריכים להיות כל כך חזקים, שהם לא צריכים להיות כל כך מיוחדים ולבדל את עצמם מהתחרות. ואני חושב שבגלל הדברים האלה, אז נורא נורא השתנה הדינמיקה בין גבר לאישה והתפקיד המגדרי שלו. שהיום גבר הוא לא, היום בעולם שלנו, בישראל הגבר לא נחשב בהכרח לפרוביידר. כאילו מצופה ממנו באנדרליין, האישה רוצה להרגיש שהוא עושה את זה, אבל לא, אני לא חושב שרוב האנשים הם יגידו, אני רוצה גבר שידאג לי ויעשה ככה וככה, לפחות לא כולה. יש הרבה שיגידו, כאילו אני רוצה גבר, כן. שיהיה איתי שווה בשווה, או שאפילו אני אגיד לו ככה וככה. מה אתה חושב על זה? אני חושב שהתרבות היום המערבית מסרסת, מסרפת את כל מה שנקרא, אתה יודע, את הגבריות בכוונה, וזה יוצר תסכול, כי בסופו של דבר, אישה נולדה ונועדה להרגיש אישה, וגבר נולד ונועד כדי להרגיש גבר, ויש דברים שהם יותר שמתבטאים בצד הנשי, ויש דברים שמתבטאים יותר בצד הגברי. וזה אבולוציוני וזה מוטבע בנו, זה ביולוגי, אתה לא יכול לשלוט בזה. לא סתם גברים הם יותר פועלים מהיגיון ונשים מאינטואיציה, מרגש, כי אתה לא יכול לשנות את זה. לא סתם האישה היא זאת שמביאה את הילד, כי היא זאת שנושאת את הילד 9 חודשים, כי גבר כנראה לא היה מסוגל. אתה מבין? אז ברגע שאתה מתחיל היום ליצור איזושהי עיוות בתמונה של איך גבר אמור להיות ואיך אישה אמורה להיות ומה היחסים ביניהם, מה כאילו משקל היחסים ביניהם, אז גברים מתחילים להיות מתוסכלים, מתחילים להגיד אין יותר נשים כמו פעם, ונשים מתחילות להיות מתוסכלות. אין יותר גברים כמו פעם. בדיוק. אתה מבין? אבל בפועל מה שקורה, הם מתנהגים לפי כרגע מה שהתרבות קובעת להם. נציב למה קורה היום באינסטגרם, בסושיאל. אחי, גברים מסורסים. בדיוק, כי מתכנתים אותם, כבר אין לך שליטה במקום מסוים. ופה נשאלת השאלה, למה? כסף. כסף. כסף, אחי. כשהמוצר בחינם, אתה המוצר. כשמשהו בחינם, אתה המוצר. נו, זה ברור. למה? כי כאילו יש יותר, יש יותר נשים שעובדות ויש יותר מיסים. אחי, בסופו של דבר, כסף זה מוסד פרטי. אתה ידעת את זה? זה לא לממשלות יש שליטה על זה, זה לא למדינות יש שליטה על זה. זה מוסד פרטי שנקרא Federal Reserve, שהוא אחראי... אבל גם מעליו יש... תמיד יש משהו מעל משהו. שהוא אוחז ב-95-96% מהכסף. שהממשלות מלוות ממנו כסף. מה, מה? הממשלות מלוות ממנו כסף. בדיוק, כי ככה הם בעצם מגדילים את האחסון. זאת אומרת, אם אני עכשיו מביא לך כך 10 ג'יגה, ואז נגמר לך 10 ג'יגה, אתה רוצה 15, אתה כאילו יוצר כסף שלא באמת קיים. כן. הרי פעם הכסף היה מגובה בזהב, לא יכלת לעשות מה שאתה רוצה, עד 1974. ואז הוא הפסיק להיות מגובה בזהב, ואז הוא כבר נהיה אוויר. וזה מה שמפחיד הרבה אנשים, בעיקר בעלי עסקים, שאין משהו שמגבה את הכסף, אתה יכול להדפיס כמה שאתה רוצה. הנה, תראה את המלחמות, תראה מה שקורה, פשוט מדפיסים לך עוד כסף ועוד כסף. וזה למה יש אינפלציה, וזה למה המחירים רק עולים ועולים. כי אם יש הרבה כסף, זה אומר שגם יש הרבה יותר שאתה צריך לקחת מאנשים. נכון. קוראים לפודקאסט הזה הגבר האידיאלי, לא? נראה לי שאין לו את השם, כאילו קוראים לו פודיקאסט, אבל... פודיקאסט? זהו, זה השם שלא... מה זה גבר אידיאלי בעיניכם? תעניין זה אתה, מה זה גבר אידיאלי בעיניך? נתחיל ואגיד שגבר אידיאלי זה הגדרה שאנחנו באנו ואמרנו אותה. אנחנו לא חושבים שאפשר לשים את האצבע על סוג כאילו גבר ולהגיד זה האידיאל וזה פחות אידיאל, כי כל אחד הוא נורא אינדיבידואלי. אבל כן יש כמה כללי אצבע שלפחות אנחנו הגדרנו שמאפיינים את הגבר האידיאלי. וכל הרעיון זה שזה מסע מתמשך, ואני אגיד את הכללים. תדמיין משולש שיש בו 3 קודקודים. כל קודקוד נאחז בשני, וברגע שחסר קודקוד, המשולש מתפרק. הקודקוד הראשון, אני מדבר על 2 הראשונים בבסיס שלו, זה זוגיות בריאה.
זוגיות בריאה, שבו הגבר נמצא בזוגיות שבה הוא שמח. בעינינו הוא צריך להיות המוביל, הוא צריך להיות זה שדואג לאישה, ויש לו באמת המון אחריות בכל הקטע של הקשר. אם זה לספק אותה בפן הפיזי, בפן הרגשי, ובאמת גם לדרוש וגם לבצע ולהראות דוגמה אישית. זה לגבי כל הקטע של הזוגיות בריאה. הצד השני זה גוף בריא ונפש בריאה. כי הם באים ביחד ואי אפשר להפריד את זה. בן אדם שהוא מתאמן, הוא לא חייב להיות הכי בודי בילדר, הוא הכי קטן, כאילו, אחד הממדים שלו, אבל שהוא דואג לבריאות שלו. ברגע שאתה דואג לבריאות שלך ואתה עושה דברים באופן עקבי, ישן, אוכל ומתאמן, אתה מפתח לעצמך סוג של ערך עצמי וסוג של, אתה יודע, כוח נפשי. שזה גם, אתה יודע, מתחזק בפן הרוחני והרבה דברים אחרים. אז זה בריאות נפשית ופיזית. ובקודקוד העליון, בראש של הפירמידה, שזה בעינינו הדבר שהוא מרים את הכל, פעם קראנו לזה כסף, היום אנחנו קוראים לזה חופש הבחירה. כלומר, החופש שלך, יכולת שלך לעבוד במה שאתה רוצה, מתוך בחירה, מבלי לאבד את הערכים שלך ואת הגבולות שלך, ולהשיג מספיק כסף שלך יהיה טוב עם אותו, שאתה כאילו תרגיש טוב עם זה. ואני אתן דוגמה למה זה לא מובן מאליו, כי אתה תבחין כמה אנשים היום בתעשייה, בכל תחום, מוותרים על הערכים שלהם, לכל הזה מוכרים את הנשמה, בשביל להשיג יותר חומר, או בשביל להשיג משהו שהם חושבים שהם צריכים, ואני לא חושב שזה מה שנכון עבורם. ואז במקום מסוים אתה, אין לך דעה יציבה, אין לך סט ערכים שמוביל אותך, זה מה שדיברנו עליו מקודם. ואתה עודף אחרי משהו שלא מספק אותך, וגם במקום מסוים פוגע בסביבה שלך. אז זה מבחינתנו חופש הבחירה, שאתה באמת עושה משהו שאתה שלם איתו, ו... בוא נגיד את זה ככה, אני אפילו אקח את זה צעד קדימה, שאתה נותן יותר ערך ממה שאתה לוקח. כלומר, אנחנו במנטליטיות שאתה צריך להיות בן אדם שתתן יותר ליקום ממה שאתה לוקח. כן. כאילו לפעול ממקום של נתינה. בוא נתעמק רגע בדבר הראשון הזה, בחופש בחירה. מה גבר צריך להיות כדי, כאילו מה גבר צריך לעשות כדי שיהיה לו חופש בחירה? דבר ראשון, הוא צריך שיהיה לו סט ערכים. אוקיי. ברור. כמובן הרבה דברים משתנים במהלך הדרך, אבל אתה צריך לפעול לא מתוך חרטה ומתוך... להסתכל על החיים כמו שיעור, שכל דבר שקרה לך זה שיעור שילמד אותך והביא אותך לצעד הבא, ואתה לא יכול להסתכל אחורה ולהגיד, איזה נחס, אני אין לי מזל, זה קרה לי ככה וככה ואני עכשיו בבאסה. אתה צריך להכיר בזה ולהבין שבזכות הדבר שקרה לך, אתה הגעת לאיפה שאתה היום, כי זה שרשרת של הורים שבנו אותך. אוקיי? כלומר, במקום מסוים אתה נהנה מהמסע ולא מהתוצאה הסופית. אז דיברנו, אז כל הקטע של השרשרת אמונות וגבולות. דבר שני, זה באמת דורש ממך גם אמביציה וכוח רצון. ואני חושב שאני אתן עכשיו, בכלל לדבר כי יש לך את המשולש של אהבה, אמונה ו... זה לגבי הצלחה עסקית, בדיוק. בדיוק. חופש הבחירה צריך להיות בנוי משלוש דברים, שככה אתה תצליח, אין לי ספק לגבי זה. אתה צריך שיהיה לך אמונה במה שאתה עושה, אתה צריך שזה יהיה האמת שלך, זאת אומרת שאם עכשיו אתה נגיד סתם מוכר לי משהו, אז ואני אשאל אותך שאלות, אתה יודע לענות לי ואתה לא מתחיל לגמגם, כאילו, ויש לך ספק לגבי זה, ואהבה. אהבה זה מה שיגרום לך להצליח בדבר הזה. כי אהבה זה לא משהו שנתון לרגש, אהבה זה מעבר לרגש. בוא נגיד סתם, לפעמים יוצא לי לריב עם אמא שלי, יש מקרים שקשה לי, איזה שבוע, שבועיים שאני לא מדבר איתה, אבל האהבה שלי אליה היא חזקה. יש לי תשוקה אליה, זאת אמא שלי. אני יודע מה, יש לי אמונה ואני יודע שהיא האמת שלי. וזה מה שמחזיק אותי לטווח הארוך איתה. אם תצליח למצוא את זה לאותו דבר בעסק שאתה רוצה לבנות, אין לך פה שום סיכוי להיקשר. כי גם כשיהיה לך קשה, זה לא באמת יהיה קושי. אתה תתגבר על זה. כי אתה באמת יודע שהאמונה והאמת והאהבה שלך לאותו דבר שאתה עושה, לערך שאתה נותן, לדרך שבה אתה הולך, היא הרבה יותר משמעותית. אבל גם בשביל להצליח בפן העסקי, אתה צריך אהבה עצמית. כי ביטחון עצמי זה לא מספיק, אתה צריך אהבה עצמית. הרבה אנשים שאומרים ביטחון עצמי היום, בונים את הביטחון העצמי שלהם ממשהו שהוא חיצוני. שהנה אני יש לי גוף ככה, אני יש לי פה, יש לי שם, יש לי זה, יש לי תוצאות שמוכיחות את הביטחון העצמי שלי. אבל מה יקרה אם הביטחון העצמי שלך יהיה שלך מבפנים? זאת אומרת שכל מה שמבחוץ זה בונוס למה שבפנים. כשאתה מאושר בפנים, העולם שזווחה משתנה בהתאם. וגם הפעולות שאתה נוקד בהן והדרך שבה אתה הולך היא הרבה יותר טובה, היא הרבה יותר תאורה. עכשיו אני לא בא ואומר לך אם אתה שמן, אוקיי אני אוהב את עצמי שמן. לא. תאהב את מי שאתה היום, אבל תבין שיש לך גם לאן להשתפר, אבל תעשה את זה בשביל עצמך. אני אתן דוגמה לזה, זה כמו גבר שרואה בחורה והוא חושב שהוא צריך אותה,
במקום לבמנטליות שהוא רוצה אותה. כלומר, יש פה מאזן כוחות שונה של האנרגיה שאתה משדר החוצה. מה, אני חייב אותה, אני צריך אותה אם לא, אז ככה וככה, אבל לא. אני לא צריך אותה, אני רוצה אותה אם לא, אז אני... אגב, זה דווקא אחד הטעויות שגברים עושים היום. אבל לפני שאני אדבר על הטעות הזאת, אמרת פה כרגע על ביטחון עצמי שהוא מבפנים. הרי יש לך כמה רמות של ביטחון עצמי. יש לך ביטחון עצמי אתה מתחיל לגבש אותו עם השנים. יש לך ביטחון עצמי שהוא מושתד יותר על הסביבה, של הפידבקים החיצוני שאתה מקבל. יש לך את הביטחון העצמי שאתה מנסה לשדר, שזו שכבה שנייה של ביטחון עצמי, ויש לך את הביטחון העצמי האמיתי שלך מבפנים, שהוא באמת לא תלוי בזמן, מקום וסיטואציה. ושמה, אני חושב שלהגיע למקום הזה, זה הדבר הכי טוב שגבר, במיוחד גבר, יכול לעשות לעצמו. כי אז אתה מתחבר לדמות האותנטית שלך באמת, ואז אתה יודע למשוך אליך, הרי מה קורה היום? הרבה גברים מסתכלים, אתה יודע, הם רוצים משהו מסוים. אבל לא בהכרח זה מה שהם באמת רוצים, לא בהכרח מה שזה באמת האופי שלהם דורש. בדיוק. הם רוצים בחורה מסוימת שהיא לא באמת מתאימה להם. זה בגלל מה שהם רואים במדיה, ובגלל מה שהם רואים, בגלל שכל השטיפת מוח שכרגע קורית בקשר לגברים, נשים, כל המסרים שאומרים כל היום, כל ההתפתחות כרגע שקורית, ואז מאבדים מהביטחון / אותנטיות. ואז אנשים מתחילים להתרחק מהאותנטיות שלהם, והוא לא באמת, הוא לא באמת יודע מה הוא רוצה, הוא לא באמת יודע מה הייעוד שלו, הוא לא באמת יודע מי האישה שהוא רוצה, הוא לא באמת יודע איך הוא אמור להתנהג, איך הוא אמור לפעול בסיטואציה מסוימת. הוא מקיף את עצמו בשקרים. הרי, כך עכשיו, סתם דוגמה, אתה עכשיו נכנס לחדר של 100 איש. לכמה אנשים אתה מתחבר? אחד או שניים. אז יש חוק של 1%. יש לך 1% אנשים בכל סיטואציה, יש לך 1% שמתאימים לך, בין אם זה נשים, בין אם זה גברים, בין אם זה עסקים, בין אם זה שותפים, יש לך 1%. ואיפה רוב האנשים מחפשים? ב-99%. תתמקד ב-1%, אתה לא יכול לכבוש את העולם. תתמקד ב-1% שכן מתמגנט אליך, שכן מתאים למי שאתה, ושם הניצחונות שלך נמצאים. בדיוק, אתה לא אמור להתחרות מול מישהו אחר. כל אחד מאיתנו עובר מסע אחר, ויש לו סט אמונות אחר, ויש לו חוויות אחרות. בדיוק. מה שמתאים לך לא יתאים לי, מה שמתאים לו כנראה לא יתאים לי. תתחרה מול עצמך, תהנה מהתהליך של עצמך. בדיוק. זה שהצליח בגיל 14, לא אומר שאתה צריך להצליח בגיל 14. אולי אצלך זה גיל 28, נכון. אולי זה גיל 35, אבל בזמן הנכון זה יגיע אליך. אבל תלמד למצוא את עצמך, תלמד לבנות את עצמך. אם אני עכשיו אלך לדייט עם בחורה בחוף ים, או בבית קפה, ויהיה לנו כיף שמה, ואז אני אקח אותה למסעדה, זה יהיה הרבה יותר עוצמתי. כי עכשיו הכסף שאני משקיע הוא אותו דבר שאני פועל, שהבאתי אותה אליו בשביל שנכיר ביחד ונכיר באופן קצת יותר עמוק בזכות הכסף, בזכות מה שאנחנו עושים, הוא הרבה יותר עוצמתי. כי הבסיס בנוי טוב. תתמקדו בבסיס, זה מה שאנחנו רוצים ללמד. בוא תבנה את הבסיס שלך, שיהיה לך ביטחון עצמי במסע שלך, ולא במה שאנשים אומרים לך שזה המסע שלך. כי אז אתה חי באשליה. אני רוצה להוסיף ולהגיד שהרבה מאוד אנשים היום מושפעים, כמו שאמרת, מהמדיה. וגם החלומות שלהם, זה לא באמת החלומות שלהם. לא. כלומר, עד היום אתה... אני אקח דוגמה ספציפית של חבר אמר... ואני עובד עם אנשים, וזה, כן. אתה רואה את זה בשטח גם. אז לא... אתה רואה אנשים שמצד אחד רוצים דובאי, ורכבים, ושעונים וזה. אז כאילו, אתה שואל אותם, תגיד, אתה באמת רוצה את זה, או שכאילו ראית שאתה רוצה את זה? כלומר... אתה צריך לגבש לעצמך את החלומות שנכונים עבורך, כמו אמרתי עם האחוז, אתה אל תנסה לכבוש את ה-99%, תתרגז למה שבאמת כאילו רלוונטי עבור האופי שלך, האותנטיות שבך. תפתח את האותנטיות שלך, אל תשים לעצמך את כל המסכות האלה. אז מה שאנחנו מדברים עליו בגבר אידיאלי זה איך קודם כל לבנות את עצמך, ורק אז כביכול לפנות לתחומים מסוימים. כי לצורך העניין היום יש כל כך הרבה אנשים שמוכרים קורסים בדרופשיפינג וביטקוין וזה וכאן. ובסופו של דבר הם מוכרים לך סוג של חלום. גם אם נותנים לך את הפרקטיקה ואומרים לך ככה לעשות בשביל שתצליח, הרבה מאוד מאנשים שיקחו את הקורסים שלהם לא בהכרח יצליחו, כי לא בהכרח כי הקורס לא טוב. יכול להיות שהקורס לא טוב, יכול להיות שהליווי לא טוב, אני לא הולך לסלם בדברים, אבל אולי הבן אדם בא בגישה ובאיזה תפיסת מחשבה לא נכונה, שאוקיי, אני רוצה עכשיו, באמת 18, אני רוצה לעשות כסף, מהר מהבית, בוא ניקח קורס דרופשיפינג. ואתה לא מצליח, וזה כנראה הדבר שלא היית אמור להצליח בו, או לפחות לא בעת הזאת.
אתה מבין? כלומר, תבנה שנייה את עצמך, תהפוך למישהו ש, שיכול לתת ערך לאנשים שהוא עקבי, שיש לו אחריות, שהוא יש לו ביטחון עצמי, כל הדברים האלה, ועל הדרך תבנה לך את הזוגיות שאתה רוצה, ואת העסק שאתה רוצה, ואתה כנראה תחליף בין הרבה דברים עד שתגיע לדבר הנכון. אבל עצם זה שאתה לא מזניח את היסודות, ואתה נהיה טוב בכל תחום ותחום. אתה צריך לבדוק את האמונה ואת האמת שלך. אתה צריך להיות פתוח עם עצמך. רוב האנשים מפחדים מזה. שותים, יוצאים למסיבות, למועדונים, לכל הדברים האלה, בשביל לא באמת להבין מי אני, כי לפעמים זה מפחיד. ויש פה אנשים, אני בטוח, שעברו חוויות מאוד קשות של להיכנס עכשיו ולהיות לבד, ולהיזכר ולהתמודד עם כל המחשבות, זה מפחיד, זה קשה. בדיוק. אבל זאת הדרך שלך להתפתח. כי הבן אדם היחידי שבאמת יישאר לצדך, תמיד זה אתה. ואם אתה לא תתמד לשלוט על עצמך ולהבין מי אתה, אז בשביל מי אתה חי בסופו של דבר? כן. חד משמעית. בסופו של דבר, כשאתה, הרי איפה ההתפתחות האמיתית? איפה הכי הרבה התפתחת בחיים שלך? דווקא שהיה לך קשה. נכון. דווקא שפגשת את עצמך במקומות חשובות. הרי אתה לא מערער, אתה לא שואל שאלות קשות כשהכל טוב. נכון. כשהכל שמח, כשהכל צ'יל. אתה לא שואל שאלות קשות כנראה כשאתה על חוף הים בתאילנד. כשאתה עם עצמך בקשיים, אחרי זה איזשהו טראומה שעברת, אירוע קשה שעברת, נפילה שנפלת, אתה, שם ההתפתחות. כי אתה מתחיל לשאול שאלות ולערער בדברים שאתה לא שואל בדרך כלל. והרבה אנשים מפחדים. עכשיו, מה זה תהליך של התפתחות? זה בדיוק זה. כשאתה פוגש את עצמך, תחשוב כמה שנים אתה חי ואתה אוסף שכבות ושכבות ושכבות של דברים שהם לא בהכרח אתה. דברים מהילדות, דברים מהבית ספר, דברים מהסביבה שאתה חי, דברים מהחברים, דברים שראית ביוטיוב, דברים שראית במדיה. וכמה יש לך להיקלף ולהוריד דברים מהזהות הזאת שבנית, אתה צריך לוותר על המון דברים, כדי להגיע למי שאתה. ועכשיו בוא תעשה את זה, זה רוב האנשים קשה להם עם זה. קשה להם לבוא ולפגוש את עצמם בחדר חשוך. וזה נכון. זה להציף טראומות שאתה בכוונה... אתה הולך להציף המון דברים. נכון. לא, אתה חייב להתמודד עם זה מתישהו. זה לא משהו שאתה יכול לברוח ממנו. אתה מונע מעצמך לגלות את הפוטנציאל האמיתי שלך. זה באמת משהו שהוא בלתי נמנע, שהרבה אנשים באמת כאילו מתרכזים בכאן ועכשיו, מבלי לפעמים להבין שיש להם פוטנציאל ומשהו שהם יכולים לממש. כלומר, הם לא רואים את כל המסלולים שהדמיונים שכביכול הם יכולים ללכת אליהם, מסתכלים על המקום שעכשיו נוח להם, ואיך לשמור עליו. ודווקא שאתה במקום שנוח לך ואתה שומר על זה, שם זה המקום שאתה הכי נפגע בו. בדיוק. כשהייתי בטוני רובינס, אגב, הייתי בלונדון, ואז הוא הביא שם איזשהו מחקר, שמראה איך מחקרית, אנשים שקמים מטראומה, נגיד, איבדו איזה מישהו קרוב, עברו איזושהי תאונת דרכים קשה, יצאו מאיזה סרטן או משהו, הם כאילו, אתה יודע, פגשו את עצמם במקומות חשוכים, התמודדו עם איזה קושי מאוד גדול, ואז האנשים האלה הולכים ופורצים. הולכים ופורצים בעסקים, בחיים, אתה רואה אותם כאילו לא עוצרים. וכאילו, הראו איך מחקרית האנשים האלה מצליחים יותר, הרבה מהאנשים שהם מצליחים, כי הם היו בנפילה קשה. היו בנפילה קשה, ואחרי שקמו מהנפילה הזאת, הוא פגש את החושך, עכשיו הוא נורא מחזיק, רוצה להחזיק את האור, הוא לא רוצה לחזור לחושך. כי יש לו באמת ערך לאור עכשיו. בטח. בדיוק בגלל זה. זה כמו שאם עכשיו היית מתחיל עם כסף, לא היית מעריך את הכסף, זה כמו שעכשיו אתה צריך לעבור את המסע בשביל להשיג אותו. בגלל זה, לכל טוב יש רע ולכל רע יש טוב. אתה צריך לבטל את המילה הזה טוב ורע. בדיוק. כל דבר זה שיעור. עכשיו, זה גם זה, אם אנחנו נחזור למה שדיברנו בהתחלה, הבעיה היא שאנשים לא באים וחוקרים, לא בא וחוקר מי אני, מי אני באמת, נכון. מה אני אוהב, מה מתאים לי, מה לא מתאים לי, מה מדבר אליי, מה לא מדבר אליי. ואז אתה יודע, אתה חי כאילו, אתה זורם. גם הרבה אנשים משקרים, אני לקחתי על עצמי, אני כבר כמעט שנה בזה אני חושב, הפסקתי לשקר לגמרי. שמעתי פילוסוף מאוד גדול, ג'ורדן פיטרסון, היית מכיר לי אותו. הוא אמר שתחשוב על זה בצורה כזאת. 12 חוקים לאושר, יש לו ספרים מדהימים. כן. והוא אמר שם שברגע שאתה משקר, אתה עובר מסע שהוא לא באמת שלך. כי כשאתה אומר את האמת, אתה גם מקבל השלכות לאמת שלך,
וזה גם מעביר לך את התהליך הנכון והאמיתי בשבילך. זאת אומרת, שאני משקר לך, זה אומר שאני מפחד מההשלכות של האמת שלי. ואז איזה מין מסע אני חי? בשביל מי אני חי? אני לא חי באמת, אני חי בשקר. כן. וזה אחד הדברים הכי טובים שעשיתי. כי זה פשוט מדהים, אתה פשוט אומר את האמת. ואם יש השלכות לאמת, נו מדהים, אתה חי את מי שאתה באמת. וזה אומר שהרבה אנשים כנראה לא יקבלו את זה. אבל זה חלק מזה. כי אתה בן אדם אינדיבידואלי ואתה שונה מהשאר. זה מה שמייחד אותך בדיוק. בדיוק, ותהנה מזה. שאתה הולך לפי האמת שלך והשקר או איך נגיד לזה, אתה לא מנסה להיות תמיד נוח לכולם, אתה רוצה להיות נוח עם עצמך קודם כל. שזה לא מובן מאליו. בדיוק. אנשים מפחדים להיפגע, מפחדים לחוות את הקושי. ואני אומר, תחיה עם לב פתוח בכל אספקט בחיים שלך. בין אם זה, אתה יודע, גם בחלק החברי, גם בחלק הזוגי, תהיה עם לב פתוח. אין סיכוי שלא תיפגע. אבל כשאתה נפגע, תדע להתמודד עם זה. אנשים נורא מפחדים להיפגע. ולמה? בדיוק. כאילו, תשמע, אחי, אני אומר לך, חטפתי זפטות בחיים. וזה לא נגמר. אבל וואלה, בכל פעם שחטפתי איזה מכה קשה, נולד בן אדם חדש. בדיוק. נולד בן אדם חדש, אחי. אתה מבין? ואנשים צריכים ליהנות מזה, ולהבין שהכל לטובה. נכון. כי הרבה פעמים היינו ברגעים מאוד מאוד נמוכים, ולא הבנו מה זה כל הרוע הזה, למה זה קורה לי באותו רגע. למה זה מגיע לי. ובעתיד, אתה מודה לאלוהים על הרגע הזה. שוואו, שמה זה פיתח אותי, איזה יכולות זה הביא לי, איזה כלים זה הביא לי, לעזור לאחרים, לעזור לעצמי, למשפחה שלי. אולי לעזור לאחרים שעוברים מסע דומה לי, אם עברת חוויה קשה או איזה טראומה קשה. אם אתה תצליח לפתור אותה ולהתמודד איתה, תחשוב לכמה אנשים שקשה להם, אתה תוכל לעזור. ואיזה סיפוק אתה תרגיש. תנסה להבין מה המסע שלך, תפסיק להסתכל מה הוא עושה, מה אדי עושה, מה ריין עושה. מי אתה, אחי? תגיד לי מי אתה. ומזה תמצא את המסע שלך. ואנחנו פה להביא לו את הכלים של הבסיס, שמזה הוא יבין איך הוא יכול לפנות לכל מה שהוא רוצה, לעשות מה שמתאים לו, בלי לאבד את הערכים הבסיסיים שכל בן אדם צריך. שלרוב זה אדם לחברו, זאת אומרת, ואהבת לערכה כמוך, וזה מסתכם רוב התנך. זה הכל. תלמד לאהוב אחרים, תלמד לאהוב את עצמך, הכל זה אהבה, אהבה זה משהו שהוא מעבר לרגש, אהבה זה משהו שיחזיק אותך קדימה, לשנים קדימה. כי אם אתה חבר שלי ואני אוהב אותך, זה לא משנה אם נריב לפעמים. אני אבוא ואני אנסה לפתור את זה איתך. כן. וזה מה שאנשים צריכים למצוא, וזה מה שחסר היום. מסכים איתך לחלוטין, אחי. זה חתיכת מסע. שכל אחד חייב לעבור. אתה לא יכול להידלג מעליו. אתה חייב לעבור אותו. אין לך ברירה. ושם נמצאת ההתפתחות, אתה יודע. בדיוק. אני חושב שאנחנו נסיים את זה בנושא העמוק הזה. אני חושב שנכנסנו פה הרבה, ויש פה הרבה ידע להקל. להרבה כן. אנשים פה. תודה שהיית איתנו, אדי. כל הקשורים למטה. ותגיעו לנו אם אתם רוצים שנביא אותו עוד פעם. בן אדם מאוד מעניין, אני מאמין שאני אביא אותך עוד פעם, בלי שום קשר. כל הכישורים של אדי נמצאים למטה בדיסקריפשן, וכמובן גם שלנו, של הפלטפורמה וכל הפרויקט של הגבר אידיאלי. שלנו. ושל, כן, של הצלמים פה שנמצאים עם התפוח הנגוס, אחי. עם התפוח האסור. אה, כיף ענק. מה זה הלפטופ שם? לא יודע על מה אתה מדבר. אין לנו לפטופ כזה, לא יודע מה אתה מדבר. אנחנו נתראה בפודקאסט הבא, חבר'ס.